קריירה של גיא אזורי מלאה בכל טוב ויכולה לספק לו מעט חומר לסדרה מוצלחת בנטפליקס או לספר טוב או גם וגם בעצם. הוא התחיל ככדורגלן והיה יכול לעשות קריירה לא רע אבל פציעה לו לא פשוטה קטעה את החלום. הוא עבר לאימון ועבד בקבוצות גדולות יותר ובקבוצות גדולות פחות. הוא הגיע להישגים יפים מאוד וגם זכה בתארים אבל גם חווה תקופות פחות מוצלחות. הוא נאלץ להתמודד גם עם הבעלים הכי ססגוניים שהיה לכדורגל הישראלי. להציע בשנים האחרונות, הוא עבד עם נוער ובוגרים, גברים ונשים, הוא עשה כמעט את כל התפקידים שיש בכדורגל הישראלי, ואולי זו גם הסיבה שבגיל 60 ככה באמצע החיים, הוא החליט להתנתק ולעזוב הכל לחזור לארצות הברית ופשוט להתמקד בכדורגל עצמו, בלי כל מה שקורה מסביב. גיא אזורי, בריאיון נרחב ובלעדי בחולה על כדורגל הפודקאסט, פתיח ומתחילים. ברוכים הבאים לפרק ה-303 של חולה על כדורגל הפודקאסט, אני יוסי עדני ואני שמח מאוד לארח את גיא אזורי, אהלן גיא, מה אה, העניינים? מצוין, מצוין, מה שלומך? Uh, בסדר גמור. תשמע, לא היה לך משם בקריירה, uh, לא, תשמע, בוא נקרא לזה 30, 30 שנה, 30 שנה אינטנסיביות מאוד של אימון עדיין. Uh, לפני זה, כשחקן, אתה יודע, מגיל... אני קורא לזה מהאינקובטור, אני עם כדור ברגל, אז אתה יודע, מגיל מאוד מאוד צעיר התחלתי לשחק ושיחקתי עד גיל 27 וחצי, שאז זו הייתה פציעה קשה, קטעה, אבל כן, זה עולם מאוד מאוד ארוך ומורכב, מלא ב... אתה יודע, לרוב לשמחתי, לרוב היו דברים טובים ותוצאות טובות והישגים יפים. ואצל כל מאמן כדורגל בעולם, לא רק בארץ, אתה יודע, אין, אין הכל, לא הכל זהב ומושלם, אתה גם עובר דברים לא פשוטים, אבל זה מה שבסופו של דבר בונה אותך גם כמאמן, גם דרך חוסר הצלחה, או דברים שלא הולכים בדיוק כמו שאתה רוצה, אתה מתפתח והופך למאמן טוב יותר, ולמנהל טוב יותר, כי היום אני אומר, מאמן כדורגל הוא לא רק מאמן, הוא גם מנהל. אתה מנהל אנשים, אתה מנהל צוותים, והיום אדם שלא יכול לנהל אנשים וצוותים, קשה לו מאוד, בטח עם כמות האגו היום שיש בארץ ובעולם, כדי בחדרי הלבשה, אתה צריך לנהל אנשים ולעשות את זה בצורה הטובה ביותר. ו... וזה אחד הדברים, למשל, אני לוקח דוגמה את אנצ'לוטי, שהוא אחד ממנהלי האנשים הטובים בעולם בעיניי, הדרך שהוא עושה את זה. כל אחד מביא דרך אחרת, הוא מביא את זה בשקט נפשי, עם המאסטיק שלו, אבל הוא עושה את זה בצורה אה, אה, מושלמת. אה, ואני אומר, כל אחד, בכוונה נתתי כי כל אחד יש לו מבנה אישיות אחר, וכל אחד זה אחד על, על הקווים, הוא משתולל על הקווים, ואחד הוא רגוע כמו אנצ'לוטי, ואחד הוא פב גרדיול, שהוא לא מפסיק לזוז תזז איתי. אז, אז כל אחד מביא את, ה את שלו, ובסוף אתה לא יכול לחכות אנשים. אני לא מאמין בחיקויים, אתה צריך להביא את האישיות שלך, את מה שאתה מביא כמאמין כדורגל, את העולם שלך, איך אתה רואה כדורגל, אבל בסוף, בסוף מעבר לזה, אני לוקח בהנחה שברמות הגבוהות, אתה חייב להיות נשבע מקצוע ברמות הגבוהות עם הרבה ידע, אתה צריך לדעת לנהל אנשים. לנהל אנשים, בסדר. לנהל צוותים, לנהל חדרי הלבשה, לנהל משברים בעיקר. כשהכול טוב, וכמו שאני אומר לשחקנים במשחקים, כשלוש אפס הם לא צריכים מאמן, לא צריכים קהל, לא צריכים שום דבר, אתה הכל הכל זורם והכל זה, אבל כשאתה נמצא במצב פחות טוב, פחות נוח, גם במשחק עצמו וגם בתקופות, אז אתה כמאמן צריך לדעת לנהל את המשברים האלה, וגם זה מה שאני דורש גם לשחקנים ושחקניות שלי, לדעת לנהל את עצמם בצורה הטובה ביותר, תוך כדי משחק, תוך כדי משחק וגם מחוץ אלו איך להתנהל בצורה הכי מקצועית שאפשר. בשביל להפוך הכי טובים שאפשר. אז uh, קרלו אנצ'לוטי היה מודל השראה שלך והוא עדיין? אז אני, אני, אני עוד פעם, אני לא מסתכל על זה כי יש הרבה מודלים, יש הרבה מאמנים גדולים בעולם, ואתה יודע, גם מאמנים זה מאוד קשה למדוד אותם, כי אתה יודע, בסופו של דבר, אתה יודע, אני אומר, uh, תמיד יש את השאלה הזאת, שאלת המיליון דולר, אוקיי, בוא נשים את פעם גרדיולה בלוטון. או בבלקפול, או וואטאבר, מה הוא יעשה? אוקיי, זה שהוא מאמן ענק זה, זה ברור, לא מעבר לידע העצום שלו. אני אומר, היכולת שלו לגרור אנשים, למשוך אנשים, להביא אותם לטופ, זאת יכולת אדירה. הכריזמה היוצאת דופן שלו, כל אחד מביא משהו אחר. אתה יודע, הכריזמה של אנצ'לוטי היא שונה מהכריזמה של גדיולה. זה אנשים, זה פרסונליטי אחר לגמרי. אבל לא אתה, אתה מתחבר יותר לכריזמה ולמנהיגות, סוג המנהיגות של אנצ'לוטי? אני, אני מתחבר לשילוב, אני חושב שגם אני כמאמן, אתה יודע, ב, באישיות שלי, אני, אני, אני גם וגם, אתה יודע, לפעמים הוא, הוא כרוח, הוא שקט וזה, ולפעמים אני גם משתולל ואני משתגע, ואני, ואני אומר, צריך להביא את זה מהכל. אני בסוף, אתה לא עושה הצגות כמאמן, אתה בסוף מביא את האישיות שלך, אוקיי? ואני מנסה בכל דרך להוציא מהשחקנים, השחקניות שלי, את המיטב מהם, כי זה התפקיד שלנו כמאמנים. אנחנו צריכים בסופו של דבר התפקיד המרכזי של מאמן זה למקסם יכולות. איך אתה עושה את זה בדרך שלך, זה כבר זה כבר שלך. זה כל אחד מביא, בשביל זה יש מאמן יותר טוב, מאמן פחות, או מאמן מצליח יותר, או פחות מצליח. אבל בסוף אתה צריך למקסם יכולות. וזה התפקיד שלנו כמאמנים, כמנהלים מקצועיים, כבאיזה תפקיד רציני שאתה נמצא, אתה צריך להביא את השחקן, את השחקנית, למיצוי המקסימום, למצות את המקסימום. בדרך הרבה מאוד פסיכולוגיה יש בכדור הדלת, זה לא רק יכולות, זה כן. רק לא יכולות, כי אני אומר, אני גם אומר את זה הרבה מאוד באספות עם, עם, עם שחקנים, ושחקנים לא משנה אם זה ברמת נבחרות ובקבוצות, הכישרון הוא 20-25% מכל הפאזל הזה, כישרון זה מתנת אל, אתה מקבל מתנה, ואתה לוקח את המתנה הזאת, ואתה צריך לנצל אותה, אבל הכישרון לבד לא מספיק, ראינו כמה כישרונות בארץ ובעולם, פספסו ולא יודעים כבר שהם היו כישרונות. הנושא של מה אתה עושה עם הכישרון הזה, הוא המשמעותי. איך אתה, מנתל, איך אתה מנתב את, ה את היכולות שלך, איך אתה מבין בעצם שספורטאי הוא לא רק האימון שהוא עושה. כי אימון, אתה יודע, כל אחד מתאמן, כל אחד מתאמן שעתיים ביום, שלוש שעות ביום, מה אתה עושה ב-22 שעות, ב-20 שעות שאתה לא מתאמן, איך אתה בעצם מתנהל, באיזה אורח מקצועני אתה מתאמן. כי אם אתה לא מטפל בגוף שלך, ואתה לא אוכל נכון, ואתה לא ישן כמו שצריך, ואתה לא עושה את כל הדברים האלה מסביב, זה לא משנה כל הכישרון שיש לך. אתה בסופו של את דבר גם תיפצע, ולא תמקסם את היכולות, אנחנו מדברים כל הזמן על מקסום יכולות. והתפקיד שלנו כמאמנים, כמורים בעצם של החבר'ה האלה, הוא להביא, לתת להם את ההבנה, שיפנימו שבעצם הם חייבים לעשות הרבה מעבר לרק להתאמן. ואני חושב שזה אחד התפקידים התפק... החשובים של, של מאמנים, אוקיי, זה להביא, להביא את השחקנים להכרה הזאת, שכישרון זה נהדר, קיבלתי מתנה, אבל זה לא נעצר שם. אתה צריך לעבוד מאוד מאוד קשה, אתה צריך לעבוד קשה לא רק פיזית, הרבה פי מאוד מנטלית. כדורגל, כן. ספורט, יש הרבה מאוד פסיכולוגיה. אתה לא יודע, יש שחקנים שקורסים תחת לחץ, יש מאמנים שקורסים תחת לחץ. יש, אתה יודע, שחקנים שמגיעים, ושחקני אימונים נקרא להם, באימונים הם מדהימים, מגיעים למשחק ועושים במכנסיים. זה, זה קורה המון. אז זאת אומרת, הקטע המנטלי זה גם שלך כמאמן, גם של היום, היום הצוותים הם, יש לך אנשים מנטליים ומאמנים מנטליים, ודברים שהם הרבה מאוד סביב הפסיכולוגיה של הכדורגל, אבל גם השחקן השחקני צריכים לעשות המון עבודה עצמית, איך הם מביאים את עצמם בעצם, ב, ב, ברגע האמת, כשמתחילה ההצגה, לתפקד כי זה לא שווה שום דבר היכולות שלך והכישרון שלך ומה שעשית כל השבוע אתה בסוף צריך לבוא ויש הצגה ואתה צריך לבוא ואיך אומרים לבוא ולהופיע מול אנשים. כן. אתה צריך לתפקד בצורה המיטבית עם כל הבעיות שצושות לך במהלך המשחק שאתה צריך למצוא פתרונות. אז אני אתה יודע עוד רציתי להגיע לזה אחרי זה אבל. אולי זו גם הסיבה גם נראה לי שהזכרת את זה באיזה רעיון לספורט חמש לפני כמה חודשים או משהו שפשוט אה, בישראל מודדים אותך על פי הצלחות ואתה יודע לא אתה אתה לא מתעסק בפיתוח שחקנים יכול להיות שזה גם קשר לסיבה שעברת לאמן באקדמיה yeah, של אנשים yeah. בהתאחדות נגיע לזה כן אבל יוסף, נוח לך יותר במקום של הפיתוח מה זה? בכל, הצלחות נמדות בכל מקום בעולם. אין מקום בעולם, מה אם אתה לא נמדד סביב הצלחה? זה כן. עולמו של מאמן. מאמן נמדד, הוא יכול להיות המאמן הכי מוצלח בעולם, עושה הכל מושלם, מפסיד שלושה-ארבעה משחקים, הכיסא שלו מתנדנד, וזה בכל מקום, זה לא משנה אם זה בישראל, אם זה באנגליה, אם זה לא, לא משנה איפה. הכדורגל היום בנוי מתוצאות, זה, זה ענף שיש בו המון המון כסף, ושיש הרבה מאוד כסף שאנשים שהם כוחניים, בעלי בית מאוד מאוד כוחניים, עם הרבה מאוד כסף, שהם יכולים לקנות בכסף הכל, אוקיי? אז, אז אני אומר, יש לך את, ה, את המקום הזה, הנושא הזה של הצלחה ולהצליח ולהביא תוצאות, זה חובה על כל מאמן. זה שזה לא תמיד הגון ולא תמיד נכון ואי אפשר למדוד תמיד, זה לא רלוונטי, זה קיים בכל מקום בעולם, תוצאות צריכות לבוא. אתה צריך להביא תוצאות, כמובן כל דבר עם, עם פרופורציות, שאתה מאמן קבוצה תחתית, לא צריך לקחת אליפות. לפעמים זה מה שקורה באמת, אנשים מתבלבלים שהם באיזה, באיזה מקומות המאמנים נמצאים ומה היכולת. אבל ש... יכול להיות שבישראל פה, פה הרגשת את הלחץ הזה שהוא לא פרופורציונלי? אני חושב שהלחץ בישראל הוא, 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 הוא לחץ גדול מה, מהסביבה. יש, היום התקשורת היא שונה ממה שהיה פעם. כשהתחלתי את הקריירה שלי התקשורת לא הייתה כל כך דומיננטית, היא לא בעצם הייתה, אתה יודע, היום תקשורת יכולה לקבוע הרבה לגבי המשך העסקתו של מאמן. נכון. אתה יודע, יש הרבה מאוד השפעה על תקשורת. החשיפה היום, היכולת של אנשים, כל ה... אתה יודע, שאת... אתה מסתכל לפעמים על כתבות על אנשים, ואתה קורא את התגובות של אנשים, אתה קורא את הרוע ואת השנאת חינם, ואתה רואה את דברים, אתה לא מאמין, אתה יודע, אתה לא מאמין כמה שנאה יש מאחורי המקלדת, ולמה אנשים עושים את זה. כן. אבל, אבל זה עולמו של מישהו שהוא... אתה יודע, מוכר יותר, ומישהו שהוא בחזית, וצריך להתמודד עם זה, צריך להתמודד עם זה. וזה לא פשוט, לא אגיד לך, מי שיגיד לך, מאמן שיגיד לך, פשוט, שלא מעניין אותו מה שכותבים עליו, ולא מעניין מה שאומרים עליו, ולא מעניין אותו שהקהל שורג בוז, זה לא, זה בולשיט. אין דבר כזה. בסוף אנחנו בני אדם עם רגשות, ולכל אחד יש משפחה, ויש ילדים, ילדים רואים בבית, וילדים יש להם אפקט על זה בבית הספר. ואני אומר, זה עולם מאוד מאוד קשה ומורכב שצריך להתמודד איתו. לשמחתי, היה לי את הכוח הנפשי הזה uh, להתמודד עם כל הדברים. אתה יודע, לא רק אם אתה, היה לי הרבה מאוד הצלחות, ולא היו תקופות גם פחות טובות. ואתה יודע, אתה צריך לדעת להתמודד, אתה צריך לדעת להתמודד, ולהביא את האני מאמין שלך, ודווקא בתקופות הקשות, לשמור על הדרך שלך, ולא לסטות, ולא ללכת לכיוון של מה אומרים, מה התקשורת אומרת, או מה XYZ אומר. ואתה יודע, זה לא תמיד פשוט, אבל העולם הוא עולם מרתק, אי אפשר להגיד, יש הרבה דברים רעים בעולם תחרותי, אבל האדרנלין והדברים שאתה מקבל, לפעמים הרגעי הקסם האלה של ניצחונות משמעותיים, או גול, אי אפשר, אין לזה, אין לזה תחליף בשום דבר בחיים, אין לזה, אין לזה, זה משהו מאוד מאוד עוצמתי, עם הרבה מאוד רגשות, ואנשים מתמכרים לזה. זה, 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 זה סוג של התמכרות וזה מקצוע, וזה מקצוע, אמרתי מקצוע מאוד מאוד קשה, אבל לפעמים אומרים שבשביל ה... לוקח 100 אחוז, 90 אחוז מאמנים סובלים מ-100, אבל 10 אחוז, האלה, ההנעות האלה של 10 אחוז, לפעמים נותנים לך סיפור כל כך גדול, שאתה אומר, אתה יודע מה, בוא נסבול. כן, זה מחדר, עשרות מחדר הלבשה של מאמנים. נ, נ, נגיע גם להצלחות, כי, כי היו לא מעט. Uh, טוב uh, אנחנו נדבר הרבה גם עליך באופן אישי גם על מה שעשית uh, אני יכול להגיד באופן אישי שאתה היית אחד מהאנשים הראשונים שלמדתי מהם את הידע המקצועי שלי בתחילת הדרך כמאמן כושר uh, ניגע גם על uh, קצת uh, כדורגל הישראלי היום מה שאתה עושה היום בארצות הברית uh, אבל רק לפני כן אני רוצה להזכיר לכל מי ש... Uh, מאזין לנו או צופה בנו אז כמובן אם אפשר לדרג אותנו בספוטיפיי או באפל פודקאסט חמישה כוכבים אם אתם רואים אותנו ביוטיוב אז כמובן תעשו לייק לסרטון תגיבו ותירשמו לערוץ אה, לעקוב אחרי חולה על כדורגל בשלל הפלטפורמות פייסבוק טלגרם טוויטר אינסטגרם טיק טוק וגם באתר המגזין כדורגל נקודה קום. שמע אה, גיא את האמת אה, ככה זה לא קשור אה, ספציפית אה, לפרק הזה אבל אנחנו. חיים במדינת ישראל, אתה אומנם בארצות הברית אבל אתה לא מנותק ואנחנו מקליטים את הפרק הזה בצאת חג הסוכות שלפני כמה שעות חוסל יחי סינואר מי שאחראי לטבח השביעי באוקטובר ובין היתר גם לטבח במסיבת הנובה ובין מאות הנרצחים במסיבה היה גם ליאור אסולין השם ייקום דמו, אתה אימנת את ליאור בשלוש קבוצות שונות בית"ר ירושלים, מכבי פתח תקווה והפועל באר שבע אירחתי אותך גם בפרק 213 לשיחו של ליאור, אתם כמובן יכולים גם להאזין לפרק הזה, אירחתי שם עוד דמויות שליוו את ליאור במהלך הקריירה, אבל ככה אמרתי ביום שכזה, ליאור היה דמות מאוד מיוחדת. לגמרי, לגמרי, אתה יודע, זה כל פעם שאתה מעלה את שמו ואנחנו נזכרים בזה, זה פשוט מצמרר, אבל... כן, שאתה עובד עם מישהו תקופות כל כך ארוכות, ואתה יודע, כל כך הרבה צמתים, או שמנית את זה בשלוש קבוצות מאוד משמעותיות, ואתה יודע, לפעמים עם שחקנים, לא בכל מקום שאתה עובד, השחקן מצליח, ויש לך חיבור, ואתה יודע, הדברים, אתה יודע, אנחנו יודעים מה זה כדורגל. וליאור, למזלי, אתה יודע, טוב, שבכל הקבוצות שהוא, שהוא היה תחת, תחתיי, Uh, הוא פשוט הצליח בצורה בלתי רגילה, גם בית"ר שלנו, גם פועל באר שבע, גם מכבי פתח תקווה, תמיד היה כובש שערים המובילים בארץ, פשוט uh, הייתה בינינו uh, תקשורת מדהימה וכימיה, אתה יודע, ליאור היה שונה קצת בנוף, במבנה אישיות שלו, אבל אם היית חודר לנשמה, הלפעמים ילדותית שלו, okay, והיית מצליח לחדור לשם, הוא היה מוכן לעשות הכל עבורך. ואצל ליאור לעשות הכל עבורו זה במגרש כמובן. כן. Um, ו, והגענו לסוג של מערכת יחסים כזו, פתוחה לחלוטין, אוקיי? ש, שבעצם אתה הרגשתי כמאמן שהשחקן הזה אני יכול לצאת איתו. לכל מקום, לכל מגרש, ותמיד הוא ייתן את המאה אחוז שלו, ותמיד גם נתן לי להבין נותר לי להבין כמה הוא מעריך, והקשר הזה בינינו היה מאוד מיוחד, שהביא את, ה את, ה את היכולות שלו, אוקיי, ל ליכולות מאוד מאוד גבוהות, וכמובן שאני נהניתי מזה כמאמן, והקהל נהנה ממנו, וכולם נהנו ממנו, כי באמת הוא היה חלוץ יוצא דופן, הוא היה חלוץ, הייתה לו אנרגיה מיוחדת, ו וחלוץ רחבה מהטובים שגדלו בישראל, חיית רחבה אני קורא לה. אוקיי? כדור היה אצלו, אתה יודע, משום מקום הוא היה עושה גולד. והיה לו איזה משהו ברחבה שהיום קשה מאוד, קשה מאוד למצוא את הדברים האלה. באמת, היה חלוץ גדול וזיכרונות מדהימים לדבר העצוב והקשה הזה. רגע מיוחד שאתה זוכר ממנו איזה משחק אולי מיוחד? היו, היו לי לא מעט משחקים, ומשחקים חשובים איתו שהוא בעצם ניצח את המשחק. אני חושב שהיה איזה משחק דווקא עם הפועל באר שבע, שאתה יודע, אנחנו יודעים שבניגוד לביתר ירושלים בבאר שבע, לא היה לי קל עם הקהל שם, והיה לנו משחק נגד ביתר ירושלים. <laughs> אני שרוב השחקנים שם, אני אימנתי אותם, גם בנוער וגם בבוגרים. וזה היה משחק מאוד מאוד טעון, אוקיי? ו, ואני לא אשכח את זה שהוא בא אליי לפני המשחק ואמר לי, גיא, למשחק הזה, אני, אנחנו מנצרים בשבילך. כי, כי הייתה תקופה מאוד מאוד לא פשוטה בבאר שבע, ואני חושב שזה היה 30 דקות הראשונות מהמדהימות. זה לא באר שבע של היום, של, ה, של התקציבים האלה, וזה היה באר שבע אחרת לגמרי. אבל זה היה שלושים דקות, מהטובות שהפועל באר שבע שיחקה בהרבה מאוד, ש... שלושים דקות עברנו שלוש אפס. אני wow. מדבר על בית החירושלים הגדולה, וזה היה שלושים דקות מטור. ממש, אתה יודע שאתה, הכל, גם נדבק לך, והאנרגיה, וה... ואתה ראית איך הוא בא למשחק, כבש שער מדהים ביופיו, אוקיי, ובשביל זה ניצחנו שלוש שתיים, אבל אני אומר, זה, זה אחד, ה... אחד המשחקים שאני זוכר. גם את הדרבי הפתח תקווהי שהיום פתח תקווה הוא כבש את שער הניצחון, שהיה מאוד, אתה לא יודע מה זה דרבי פתח תקווה, מה המשמעות שלו. בית"ר שלם כמובן שהוא עשה דברים מופלאים, עשינו יחד, דבר, תוצאות נהדרות והופעות נהדרות של ליו. אז אני אומר, פשוט היה לי את המזל הזה, שבכל הקבוצות שאימנתי אותו, זה היה כמעט מושלם. הוא היה מושלם. שם בשבילך. הוא היה שם, הוא היה שם. קודם כל בשבילו, כי הוא הביא יכולות מדהימות, הוא היה בשביל המועדון שהוא שיחק, הוא תפקד, הוא, הוא, הוא הביא, הוא כבש שערים מאוד משמעותיים, הוא עזר לקבוצה ב, ב, במשחקים, וכמובן עזר לי כמאמן, והזיכרונות שלי הם זיכרונות מדהימים ממנו. כן, באותו פרויקט באמת יצא לי להבין עד כמה ליאור היה איש מיוחד, שחקן מיוחד ואדם מיוחד, אז... זכרו ברוך ואיך שאומרים במעבר אחד נחזור אליך גיא ואני רוצה שנחזור ממש אחורה נולדת בתל אביב והתחלת אמרת לשחק כדורגל מאוד מוקדם ושיחקת במכבי תל אביב והיית שם עד הנוער לא? עד, עד הבוגרים בעצם עברתי את כל השלבים גם עד גיל הבוגרים ואז אה, בש, היינו שנקטון 63 שנקטון של שחקנים מדהימים שיחקו איתנו גם כמו דיווניר ודריקס וגינסבורג והרבה מאוד השימונובים, יפתח הלוויר, שחקנים מדהימים. ואז איציק שניאור היה המאמן, זכרו לברכה, איציק שניאור אימן את הקבוצה הבוגרת. לי, הליגה אתה מאוד מאוד מוכשר, אבל אני רוצה שאתה תתבשל, יש פה סגל מאוד מאוד גדול. אני רוצה שתשאל, שנה יצאתי להשאלה במכבי רמת עמידר. המידה, גם הקבוצה הנוסטלגית של, של אז, ועברתי תהליך מסוים, ובעצם לאחר הצבא קיבלתי הצעה מארצות הברית, אה, אה, לשחק באחת המכללות הטובות כאן בלוג איילנד בניו יורק, וההצעה הקלה, גם מלגה מלאה וגם אפשרות ללמוד, רציתי מאוד ללמוד ולא פשוט ללמוד לשלב את הלימודים יחד עם הכדורגל. ידעתי שאני מקריב, יכול להיות, את אתה יודע, את הקריירה, אבל מאוד רציתי את זה, ואני חושב שזה הדבר אולי הטוב ביותר שעשיתי בקריירה שלי, שזה המהלך הזה. ולסמכם, נסעתי ללא נודע, ממש ללא נודע, לא ידעתי, השפה שלי, האנגלית שלי הייתה מאוד מאוד קלוקלת, ופשוט נסעתי, אמרתי, מה יכול להיות? מקסימום לא, נחזור אחרי שבועיים, אחרי חודש, ומהשבועיים האלה נשארתי שמונה שנים. סיימתי, למדתי שש שנים, שיחקתי בהצלחה גדולה מאוד כאן. בתווך, אברנגן הציע לי לחתום בהפועל פתח תקווה דאז, אחת התוצאות הבחירות בכדורגל, זכרו מאז מקום שני שלוש שנים רצוף. הציע לי להגיע לשם, גם התאמנתי באחד החופשות שלי בקיץ בהפועל פתח תקווה, והתאמנתי שם חודש וחצי, והיה רצון גדול מאוד להשאיר אותי שם, אבל... מאוד רציתי לסיים את הלימודים אמרתי לו אברהם אם יצא לנו אז אני אחזור ואשתף איתך פעולה כשחקן אני מדבר כשחקן לא כמאמן ואז קרה מה שקרה ונפצעתי כאן בגלל שפציעה חשוב מאוד ובעצם זה לי הקריירה זה, זהו, מן בגיל מאוד מאוד צעיר. זהו קודם כל שיחקת קשר נכון? כן. מה זה קשר הגנתי התקפי? הייתי גם משחק גם את ההגנתי וגם קצת יותר קדימה. Uh, הייתי מאוד מאוד uh, טכני. Uh, אתה יודע בארץ הייתי מאוד מאוד טכני אבל הייתי uh, פחות uh, הייתי ילד קצת מופנם, uh, ביישן, uh, לא חזק גופנית מספיק ואז באמריקה קיבלתי את כל הדברים שלא היו לי. 아, אז, אז זהו זה עניין אותי כי אתה מת גדלת במכבי תל אביב אני מניח שזה. יחסית לארץ מפותח, פתאום אתה מגיע לארצות הברית ובטח התנאים שם זה דברים שלא הכרת. <אח> ואנחנו מדברים על תחילת שנות <אח> התשעים. <אח> <התשיע> אני אגיד לך, אחד <אח> הדברים <אח> שלמדתי כי הגעתי לכאן, וזה עזר לי מאוד כמאמן, זה להסתכל על שחקנים בצורה אחרת. זאת אומרת, יש לנו כמאמנים את הנטייה, בטח עם שחקנים צעירים, זה לא יהיה שחקן, זה כן יהיה שחקן, זה יש לו את זה, זה אין לו את זה, זה לא בא לידי ביטוי. ואני לקחתי את עצמי כמודל, אוקיי? כי במכבי תל אביב לא הייתי שורד אם לא הייתי מוכשר, הייתי מאוד מוכשר, אבל כן. לא יכולתי להביא את כל מה שיש בתוכי בגלל המבנה אישיות שלי. הייתי יותר ביישן, לא הייתי מלווה כמו כל השחקנים במכבי תל אביב על ידי הורים. ההורים שלי, עניין אותם רק שאני אלמד. הם לא מלווים אותי, לא היה לי הייתי הולך לבד לאימונים, הייתי הולך לבד למשחקים, הכל הייתי עושה לבד מאהבת המשחק, מה... היה, לי, היה לי תשוקה מטורפת למשחק הזה, אהבתי אותו, ו... ולעבור משברים בגיל זה זה לא פשוט, זה לא פשוט לעבור משברים, אבל עברתי את זה לבד, ו... וזה גם חישל אותי מאוד, אבל מה שאני בא ואומר, שבעצם בארצות הברית, בסביבה החדשה שלי, הוצאתי מעצמי דברים כשחקן, מה שלא לא היה בכיוון אפילו בישראל, זאת אומרת, עשיתי דברים, שלא יכולתי אפילו לחשוב עליהם שאני יכול לעשות אותם בארץ. וזה בזכות מה? המעטפת? זה, זה בזכות ה... אתה נמצא לפעמים בסביבה אחרת, ופתאום אתה הופך לשחקן יותר משמעותי בקבוצה, והביטחון שלך נבנה. בסופו של דבר ספורטאי בנוי מביטחון. יש לך כישרון מרכיב, ומבקשי, ואישיותי, וה... וכמה אתה חזק מנטלי, אבל בסוף, שחקן כדורגל, כל ספורטאי, אם אין לו ביטחון, הוא לא יכול לתפקד. זה ברמות הכי גבוהות, זה לא משנה באיזה רמה. ביטחון כן. הוא, הוא מרכיב מאוד משמעותי. וכאן קיבלתי ביטחון, והביטחון הזה הביא אותי לעשות דברים מדהימים. הייתי פה מלך הבישולים, וממש הייתה לי אה, קריירה נהדרת, והכול התפרץ החוצה. וזה הביא לי את התובנות, אחר כך כמאמן, לא לפסול שחקנים. לראות שחקנים, כי אתה יודע, אני... אני ארבעת ימיון עם צעירים ועם צעירות ובאקדמיות ובנבחרות ואתה רואה לפעמים, אתה רואה לפעמים שחקנים, אתה יודע, איש יושב עם העוזרים שלי, עם המאמנים שלי באקדמיות ואתה יודע, היינו עושים כל הישיבות על שחקנים ומדברים על שחקנים. הייתי שומע מה העוזרים שלי, מה מהמאמנים אומרים לי, הוא לא יכול להיות שחקן, הוא חסר לו זה וחסר לו זה והייתי כל הזמן עוצר אותם. היו רוצים, אתה יודע, לשחרר אותם לפעמים והייתי עוצר, הייתי עוצר כי כל הזמן בתוך המוח שלי היה את הסיפור שלי האישי וגם מה שלמדתי עם השנים, שראיתי כל כך הרבה שחקנים שלא ספרו אותם, לא ספרו אותם ממש בגיל צעיר, ופתאום הם פרצו. אתה רואה את hey זה רגע, יש לך איזה דוגמה, דוגמה טוב. טובה בשביל... מה? יש לך איזה דוגמה טובה בשביל... בשבילנו? ש... של שחקן כזה שאמרת, אל תיגעו בו, תנו לו, תנו לו את הזמן. אני אומר, גם היום, היום, באקדמיה שלנו, זה שחקנים שאתם תראו אותם עתידית. אוקיי, זה הרבה שחקנים שעברנו בעתיד, והיום שחקנים כבר היום אחד השחקנים שגדלו אצלנו באקדמיה זה קארם זועבי. קארם זועבי, אגב, זה לא דוגמה, כי קארם זועבי מהרגע הראשון, הייתי משוכנע שהוא, שהוא, שהוא יגיע רחוק, אבל אתה לוקח את ערן זהבי אפילו. ערן זהבי לקח לו זמן לפרוץ. לקח okay. לו זמן, הוא שיחק בליגה לאומית, הוא לקח לו זמן. תמיד אמרו כישרון וזה, אבל ערן זהבי לא היה במקום שהוא, לא יודע, ב-15 שנים האחרונות לפני זה. ויש הרבה מאוד, הנה, אז תוריאל מהפועל תל אביב היום. אתה יודע, הפריצה שלו היא פריצה מאוד מיוחדת. הוא איפה... קנדי. ואיפה היה לפני שנתיים, הייתי אומר לך, תוריאל, לא הייתה יודע מי אני מדבר. אז זאת אומרת, יש את זה בשחקנים, אנחנו במאמנים, צריכים להיות מאוד זהירים, כשאנחנו מגיעים לאיזה דיאגנוזה על שחקן. צריך לראות, אני אוהב להסתכל בשחקן, במרכיבים שיש לו, בחוזקות שלו, לא להסתכל על החולשות שלו. על החוזקות שלו, ולקחת את החוזקות האלה ולנסות. אני אומר, תמיד אומרים, בוא נעבוד על החולשות של שלך. אני אומר, לא. קח את החוזקות ותעשה אותן. שחקן טוב מאוד, ב ב ב ב ב לא לא למשל בריאת משחק, תהפוך לו את זה לריאת משחק יוצא דופן. כל מרכיב שיש לך, תעשי יותר טוב. ואני חושב שאנחנו לפעמים, בבוגרים, זה, זה עוד יותר, אתה יודע, פשוט, כי בבוגרים אתה חי מתוצאות, אז אין לך זמן לפתח. זאת אומרת, בבוגרים אין לך זמן לפתח, המילה פיתוח היא, היא, היא לא קיימת, אתה כמעט, אין לך את הזמן, כי אתה חי מתוצאה לתוצאה, לכן זה בעיקר בגילאים היותר צעירים, שאנחנו צריכים להיות סבלניים, מאמינים צריכים להיות סבלניים, מערכות צריכות להיות סבלניות. ולראות את הטוב שבשחקן ולנסות להוציא, וכמובן לא תמיד נפגע ולא תמיד נצליח ולא תמיד השחקן יצליח מכל מיני סיבות. אבל לא לפסול, לא לפסול שחקנים שיש בהם משהו, אני לא אומר כל שחקן, שחקנים שיש בהם משהו, לתת לזה עוד צ'אנס ועוד צ'אנס ועוד צ'אנס, ולראות גם את הלפנוכו של השחקן, לראות מה, אולי משהו עוצר אותו נפשית, אולי משהו שעוצר אותו מנטלי, שהוא לא בא לידי ביטוי. כמו שאותי אני לוקח את עצמי, כדוגמה, עצר <אח> אותי משהו, פנימי. אז אני בטוח שכמו גיא יש מאות ואלפים של שחקנים שנעצרים באיזשהו מקום, מחסום, פסיכולוגי, מנטלי, איך שכאילו לא תקרא לזה. כן. <אח> טוב, אנחנו נחזור לזה, ופה דיברת מקודם על פפ גוורדיו, המאמנים שגם משפרים שחקנים פתאום, הם הופכים מטובים למצוינים, וגם מביאים תארים. דבר אחרון נפצעת בגיל 27 במבצע אבל קראתי ברעיון הזה בספורט חמש שהלכת להיבחן בכלל בפוטבול בניו יורק ג'טס כאילו כן. התלהבו מהביתה שלך לא? כן. כאילו כן, זה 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 רק באמריקה היית יכול להיות כזה כוכב nfl? זה רק באמריקה ש... יכול לקרות דברים כאלה אתה יודע הייתי נו. כן הייתי בועט לוקח את לוקחת כל הכדורים הנייחים של הקבוצה הייתי בועט את עונשים אתה יודע קצת להתפער הייתי בועט ברמה מאוד גבוהה. וזה לא נעלם מהעיניים שלהם, הם, אתה יודע, שולחים שהם שומעים על בועטים כאלה, אז הם שולחים את הסקאוטרים שלהם, עקבו אחריי, וזימנו אותי, ואתה יודע, <laughs> אתה אומר, שפיצ'ה נעל, את המזל הזה, כן, יכול מאוד להיות שאם לא הייתי נפצע, הייתי, אתה יודע, בקריירה, תבין שהחשיבה שלי הייתה כבר לחזור ולשחק בהפועל פתח תקווה, אבל זה לבנגלם, ניקח את ההזדמנות הזאתי. אם אני אקבל חוזה ב-NFL, אז אוקיי, עם כל הכבוד הפועל פתח תקווה, אני, אני, אני אשאר פה. אבל ככה מה שקרה, זה הגורל. זה היה לי מאוד מאוד קשה, אגב, אתה מדבר אפרופו נפשית, זה המשבר הכי גדול שלי. הפציעה. הבדל עם הפציעה, בעצם שהכל נגדל לך ברגע אחד. גם היכול שלך להמשיך לשחק כדורגל, אתה בגיל 27 זה, זה יחסית צעיר. ו ו וגם אולי לעשות פתאום איזה קריירה משום מקום בדבר כזה מפלצתי, אבל הכל נגדל לך ברגע, וזה מאוד קשה. אני זוכר את עצמי חודשים. מה, זו הייתה פציעה כדי כך קשה ש... פציעה. שום קצת. דבר, גם, גם אתה נמצא בארצות הברית, לא בישראל. בדיוק, בארצות הברית עם כל ה... אתה יודע, גאוני הרפואת, הספורט כאן, והכול, ופשוט כל מיני עשינו וניסיתי בכל מיני דרכים, ופשוט עד היום, שאני בועט את הכדור, אני יש את הרגישות הזאת באזור המקרב, ו וכן, זו תקופה מאוד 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 קשה הייתה עבורי להתמודד עם זה. אני זוכר את עצמי, התבודדתי כחצי שנה, ממש לא רציתי לראות אנשים, היה לי ממש קשה לקבל, זה פתאום בא לך משום מקום, קשה. היה לי קשה מאוד לקבל את זה. את זה. אבל אתה יודע, החיים, הדינמיקה של החיים, אתה בסוף, בסוף אומר, הלו, צריך להתעורר, החיים עוד ארוכים. ואז התחלתי להיכנס לנושא של האימון. ידעתי שאני רוצה להיות מאמן בסופו של דבר, ונכנסתי לזה והתחלתי לאמן גם בארצות הברית, גם לפני, גם הפציעה. עבדתי עם ילדים צעירים והתחלתי לעבוד שם בארצות הברית, גם שם הייתה לי הצלחה מאוד מאוד יפה. אחת קבוצות האייסקול, שעשתה פלייאוף פעם ראשונה. אז התחלתי משם, ואז אברהון גרנט פנה אליי, אחרי שמונה שנים בארצות הברית, שהייתי בן שלושים. פנה אליי ואמר לי, גיא, אוקיי, כשחקן, לא יצא לנו אליו, <laughs> <לך, laughs> אבל בוא תצטרף אליי למכבי תל אביב. אתה uh, יודע, אני למדתי פיזיולוגיה, אז כל הנושא, אתה יודע, הגיע אותי, כמו שאמרת בתחילת הפתיח שלך, מאמן כושר. עכשיו, אני אף פעם לא הייתי רק מאמן כושר. אני הגעתי לארץ כי, כי כך זה היה שם והתדמי. הציגו אותך ככה, אתה אומר. הציגו אותי ככה, אבל גם אצל אברהם גראנד, תבין שכבר בשנה הראשונה, אני, יודע, אני העברתי אימונים וקיבלתי כל סמכויות מאברהם, תבין שאברהם היה שולח את עצמי לראות, שם דוגמה בקורקיה, לראות שחקנים זרים. זאת אומרת, הוא לא התייחס אליי גם, הוא לקח את הנושא הפיזיולוגי, את הידע שיש לי, לעזור למערכת, אבל הייתי ישר כממש, ואני יכול להגיד לך ששנה אחרי מכבי תל אביב, זכינו אז באליפות בשנת 94, שנה אחת אחרי זה ישבתי בביתם של הלוזונים שהציעו לי את הקבוצה כמאמן ראשי, שתבין, ברור <אח> שקראו לו מאמן כושר, כן, והם פשוט ידעו בגלל ההיכרות שלו עם אברהם, ואתה לא יודע, פראיירים הם לא בכדורגל, והם... ישבתי, אני לא אשכח את זה, ישבנו גם עם אבי וגם עם עמוס, וישבנו, ישבנו ו, וכבר ממש סיכמנו דברים, וישבנו על הזגל, ו, ו, ואז ישבתי עם עצמי, ואמרתי להם, חבר'ה, אני צריך 24 שעות, והדבר ראשון שעשיתי, הלכתי לאברהם גראנד, והתייעצתי איתו. אמרתי לו, אברהם, מה אני עושה? הוא אומר לי, מה אתה מרגיש? אמרתי לו, אני לא יודע מה אני מרגיש, אני מרגיש שיש לי יכולות לאמן, אבל אין לי ניסיון, אני לא הייתי שם אף פעם, אני אוקיי, אמר לי דבר מאוד מאוד יפה אברהם, אמר לי גיא תשמע, אתה מאוד חשוב לי למערכת, אתה חשוב למכבי תל אתה חשוב מאוד לי כמאמן, כאחד מאנשי הצוות החשובים אצלו, חשוב לי מאוד שתשאר, אני לא אעצור אותך, אני בטוח שאתה תצליח, אבל אני אשאיר את ההחלטה לך, אני לא אגיד לך כן או לא. וישבתי את עצמי, והלוזונים מחכים לתשובה, ישבתי את עצמי והחלטתי שאני צריך עוד זמן, אני רוצה להתקדם, אני רוצה ללמוד גם מהאברהם, ו... ורציתי עוד ללמוד, הרגשתי, יכול להיות שהייתי לוקח את זה והיום הייתי במקום אחר לגמרי, אולי אי אפשר לדעת, זה דינמיקה שאי אפשר ל... לדעת מה בדיוק ילד יום, אבל הרגשתי עם עצמי שאני רוצה ללמוד. ואני חושב שזו הייתה החלטה מאוד מאוד נכונה שלי. אני חושב שיש לפעמים הרבה מאמנים שקופצים מהר מדי, אוקיי? ומתחילים, אני חושב שאימון, זה לא משנה, זה כמו להיות רופא, זה כמו להיות עורך דין, אתה צריך לעשות את הסטאז', אתה צריך ללמוד. זה לא מספיק, אתה יודע שהיו שחקנים, ואתה יודע, היינו כולם שחקנים, והיו שחקנים הרבה יותר גדולים ממני, וזה נורא קשה, זה עולם שונה לגמרי להיות מאמן ולהיות שחקן. <coughs> ואתה צריך ללמוד הרבה, ואני, אתה יודע, אני יכול להציע להרבה מאוד אנשים היום, שחקנים שמסיימים קריירה, אל תקפצו, אתם תקבלו הצעות בגלל שאתם שמות, אל תקפצו. לכו לאמן נוער, ולכו תהיו עוזרי מאמנים, ולכו תתפתחו, ולכו תלמדו, ולכו להשתלמויות, ורק אז, כשתרגישו ביטחון בעצמכם, תקפצו לעגלה הזאת. כי העגלה הזאת היא, היא מפתה, אבל יש בה הרבה, הרבה מאוד דברים שליליים. שיכולים להזיק לך בקריירה. אז זה היה הסיפור שלי, אני אומר כמה סיפורים, סיפור הוא מוזר, אחרי שנה במכבי תל אביב רק הגעתי מאמריקה וקיבלתי הצעה. מה, התחלת ישר כאילו, אתה יודע אתה מדבר על להתחיל בנוער, התחלת בבוגרים עם של מכבי תל אביב כאילו זה המועדון הכי גדול בישראל ואחרי שנה אתה כבר מקבל הצעת בוגרים זה כאילו הקריירה שלך הייתה. כמו של אמין ימל עכשיו, כאילו ב ב ב בשנה כאילו אתה... זה, זה כן, זה נשמע כאילו, אתה יודע, כי פתאום אתה במה, ואחת הסיבות שגם, אתה יודע, הייתה לי התלבטות גדולה מאוד, שאהבה הונגרנד הציעה לי לבוא למכבי תר, הייתה לי התלבטות, כי ראיתי עצמי כן נשאר בארצות הברית ומתפתח כאן, כן. וזה מאוד לא פשוט, שאתה נמצא אחרי שמונה שנים באמריקה ואתה מתחיל לקבל את ה... ומאוד אהבתי כאן את התרבות, את הספורט כאן, את התרבות האמריקאית, את אותם הספורט שאימנתי כאן. ילדים עד גיל 18, אז ראיתי את תרבות הספורט, וזה כל כך קסם לי, אני כל כך אהבתי את הגישה, איך שהורים מדברים, פונים אליך מדברים, איך השחקנים מדברים, איך המאמן זה אלוהים שם, ואתה פשוט מרגיש תחושה אחרת לגמרי, וזה מאוד, זה משהו נכנס לי לתוך המוח ולא יצא, וכל השנים, השלושים שנה שהייתי בישראל, בתת מודע שלי ידעתי שאני אחזור לארצות הברית, yeah. כי משהו קסם לי שם. משהו קסם לי בתרבות האמריקאית בעולם הזה, אבל כן, זה, זה, זה אתה שומע את זה, זה פסיכי, אתה יודע, בן אדם בא מאמריקה משום מקום, נופל ישר למכבי תל אביב, נופל ישר למכבי תל אביב, זה מההיכרות שלי עם אברהם, שהוא רצה להביא אותי כשחקן, ואז הוא הגיע גם לאמריקה לכל מיני מקומו, אברהם היה לבוא כן. בחוף אמריקה ולראות NBA, ואפילו היינו יחד במשחק של מייקל ג'ורדן, במשחק שבע שלו, שמייקל הביא אליפות. משהו אתם היה אתם עם איזה לא? 40 מעלות חום, עם נגד יוטה לא? היה משהו כזה, היה לא? היה לו הרבה מקרים לעילוי <laughs> הזה, אבל אני אומר שבכל השנים האלה, אוקיי, בכל השנים האלה אברהם גמרה מה, <coughs> מה אני עושה כאן, ואת הלימודים שאני עובר כאן, ואת הידע שצברתי בתחום הזה של פיזיולוגיה וכדורגל, והעולם הזה הוא מתחבר, <coughs> בסופו של <coughs> דבר. עולם, ה... עולם המדע המחובר, היום אתה לא יכול לעשות רק מדע ולא כדורגל, אתה צריך לשלב את זה ולדעת, אחד הדברים החשובים אצל מאמנים זה לדעת לשלב את עולם, ה... ה... את המדע, את הטכנולוגיה עם הכדורגל, למעשה, גם הטכנולוגיה היום זה, זה, זה מפלצתי, אבל לפעמים אנשים אני מרגיש שהם over, זה כבר הפך כאילו אנחנו אנשי הייטק, חבר'ה זה קודם כל כדורגל, וקודם כל <coughs> צריך לדעת, והריח וה... של הדשא הזה והניסיון הזה <clears throat> והיכולות שלך כמאמן להביא דברים, תיעזר בטכנולוגיה, תיעזר במדע, אבל אין תחליף לידע ולניסיון ולמה שאתה עובר כ כמאמן, ו וזה היה מאוד מאוד מיוחד, כמו שאתה אומר, שנה ראשונה, תקפוץ למים הקרים, תקפוץ למכבי תל אביב, לקבל את זה מכבי פתח תקווה, להמשיך שם, ואז אתה יודע, להתגלגל. מה למדת מאברהם? הרבה. אברהם הוא מאוד מיוחד, אתה יודע, הוא שונה מנוף גם כן. אני חושב שבעיקר למדתי ממנו, מעבר ליכולת הטקטיות שלו, הפן הפסיכולוגי, איך הוא מחזיק קבוצה, איך הוא מחזיק חדר הלבשה, איך הוא מחזיק שחקנים, אוקיי? אברהם, היה לו דרכים מאוד מיוחדות להחזיק שחקנים ולהחזיק קבוצה. הוא עשה את זה בדרכים מאוד מאוד גרנטיות. אוקיי? Okay, בדרך שלו. היית רואה אותו פעמים, משחק שש בש שחקן בשביל להגיע אליו בדרך מסוימת. היו את הדרכים שלו. <ד cannot you>? אבל אני למדתי ממנו הרבה מאוד להבין שהעולם המנטלי ואיך להגיע לשחקנים ולמקסם יכולות של שחקנים, זה לא משנה איך. אתה צריך למצוא את הדרך, באיזה דרך שאתה עושה את זה, אפילו מתוחכמת. זאת המטרה שלך. יפה. נשארת שם... גם אחרי שהוא עזב, uh, עד uh, שנת 2000, עשית שם חתיכת uh, תקופה. Uh, עוד משהו שאתה זוכר ממכבי לפני שנמשיך? לא, אני חושב שסך הכול היינו היינו, תפר אחד, יצאנו להפועל חיפה שנה אחת, הייתה עונה נהדרת שם, עם, הייתה תקופה של ראובן עטא ורם בן שמעון וטלבנין ושחקנים uh, נפלאים, בנינו שם קבוצה נהדרת שבסופו של דבר זכתה גם באליפות שם. אבל קרה גם שנה אחת בהפועל חיפה שנה נפלאה ואז חזרנו למכבי תל אביב ומשם המשכתי את הקריירה כבר לבד, בני יהודה וביתר ירושלים שזה היה. אז זהו, אז הגעת לבני יהודה עם אלי אוחנה ואז אתה עובר איתו כשהוא ממונה לתפקיד מאמן ביתר ירושלים, גם איתו עברת דרך יפה, ביחד. אלי הוא אחד האנשים הכי מיוחדים בכדורגל הישראלי. עבדתי איתו חמש שנים רצופות. גם עם אלי, טייטל של מאמן כושר כביכול, אבל מאוד מאוד משמעותי, והרבה מאוד שיחות כדורגל, אלי ואלי, הרבה מאוד... חמש שנים מאוד מאוד אינסיביות מעניינות מרתקות עם אלי. הייתה גם מערכת יחסים מקצועית נהדרת. ואתה יודע אני חושב שדיברנו על דוגמאות של מאמנים. אני חושב שאלי בעיניי בעין שאני רואה היום בטח היום מהמקום של הניסיון. אלי היה יכול להיות אחד המאמנים הגדולים בישראל. אני חושב, ש... כן, אני חושב שאלי הוא בעיניי סוג של הייתי אומר אפילו. פספוס מקצועי, הוא עשה דברים מאוד יפים, מנבחרת הנוער בהצלחה גדולה, מביתר שלמים ודברים יפים, עשה דברים יפים. כן. אבל אני חושב שביכולות שלו, אתה יודע, דיברנו על, יש דברים שיש לך או אין לך. דיברנו על דברים שכל אחד מביא מעצמו, דיברנו על שאלותי, דיברנו על דדי אולה, כל כן. אחד מפני האישיות שלו. אלי יש בו משהו, בכריזמה שלו, שהוא נכנס לחדר הלבשה, קורה משהו. וזה למעטי מעט, והיכולת הזאת להשפיע על אנשים, אוקיי, יש לאלי ברמה הגבוהה ביותר, והוא איש כדורגל, יודע המון כדורגל, ו ו ואני מרגיש באיזשהו מקום שאלי היה יכול לעשות קריירה מטורפת, מה לא, אולי במידה מסוימת, קצת יותר סבלנות, וזה לא פשוט לכוכב כדורגל ברמה של אלי אה, לעבור דברים האלה ש ש ש שמאמנים צריכים לעבור. אה, אתה יודע, פתאום, אתה יודע, שקהל אה, מתהפך עליך, אתה יודע, ביתה ירושלים, רוב הקהל של ביתה ירושלים זה הפוסטרים של אלי תלויים על הזה, ואותם אנשים הפוסטרים לפעמים, אתה יודע, יכולים לבוא ולקלל אותך בשבתות, ו... וזה דברים שנורא קשה לבן אדם לקבל ולהתמודד איתם, אבל אני חושב שקודם כל, היה לו הרבה תודה, כי <coughs> עשינו הרבה דברים ביחד, למדתי ממנו הרבה מאוד, <coughs> היה לי כיף גדול לעבוד איתו, ואתה יודע, אחר כך כל אחד המשיך בדרך שלו, אבל אלי שמור אצלי חזק חזק. אתה חושב שאתה מדבר על המעבר הזה בין להיות כוכב ענק לבין להיות מאמן יכול להיות שזה מה שגרם לו תום להגיד טוב זה לא מתאים לי. מעדיף להיות מנהל. תראה אין לו רק המנהל שמע הוא עבר תקופה יפה מאוד בנבחרת הנוער הוא עשה דברים עבר הוא עבר דברים בכדורגל אבל יכול להיות שכן איזה משהו בפנימיות שלו. הגמר uh, להבין שהוא לא רוצה להתעסק עם כל הגועל שיש בכדורגל, עם כל הדברים הלא נעימים שיש בכדורגל, בטח אחד שעשה קריירה כמו של אלי. אז uh, אתה יודע, זה בסוף כל בן אדם הולך לישון, והפנימיות שלו אומרת לו מה, מה אתה רוצה לעשות, ואיך אתה רוצה לנתב את החיים שלך ואת הקריירה שלך, זאת הייתה הבחירה של אלי. זה לא משנה, כל מה שהוא יעשה, <coughs> בין אם זה תקשורת, בין אם זה כדורגל, בין אם זה... הוא תמיד יביא משהו אחר, כי אלי זה, אתה יודע, הוא, הוא משהו אחר, הוא משהו אחר. אני מאוד מעריך ואוהב את האיש הזה, ואני מאחל לו את כל הטוב שבעולם. אז אפרופו, אתה אומר, הגועל שיש בכדורגל, אתה הפכת להיות מאמן ראשי בפעם הראשונה בעצם בקריירה כשהוא מתפטר אחרי שגיידמק אומר עליו שהוא לא מנהיג וככה מתנהג בצורה לא גיידמקית בוא נגיד ככה. גיידמקית? גיידמקית. בדיוק, היה הרבה הרבה קטעים כאלה של גיידמק. יש לי שאלה על זה אבל. אתה מגיע ואתה מאמן uh, ראשי, פעם ראשונה, אני, אתה אני יודע, איזה שנים שקיבלת את ה... כן. זו הייתה סיטואציה קודם כל ביזארית לחלוטין, אתה יודע, הכל קרה בבום, ואלה, אתה יודע, הדברים של אלי, אלי הוא מאוד מאוד, אתה יודע, דעתן, ושהוא מחליט משהו, והוא הולך עם משהו, הוא לא, אתה יודע, קשה מאוד להזיז אותו מזה, ואנשים הקרובים, ואני ניסינו לעשות הכל בשביל שידענו שגידמה, כאילו, יצא באיזה יציאה, הוא יחזור בו, אבל אלי לא, אלי ברגע שהוא נפגע ממישהו, הוא הולך עם זה עד הסוף, וה, והוא פשוט, ניסינו ואני ניסיתי הרבה מאוד, ואנשים קרובים אליו, אבל זה לא עזר. ואז קורה לך שבעצם במהלך השבוע הזה, שקורה הדרמה, רעידת אדמה הזו, פתאום נהיה וואקום. אתה לא יודע, אין מאמין לבית"ר ירושלים, אין כלום, אני האיש היחידי כאילו במערכת, כאילו בפן המקצועי, ואז היה מאיר פניג'ל. מיר פניג'ל היה אז האיש הדומיננטי, והוא, אתה יודע, לא יודע מה לעשות, חשב, אולי נחנן אזולאי, שהיה מנהל מקצועי של מחלקת הנוער, לפחות יביא ניסיון, והוא לא יודע מה לעשות, אז הוא לא, היה לא אמר לי, גיא, תשמע, עכשיו אין זה, בוא עכשיו, בוא תמלא, יש משחק בשבת בנתניה, בוא תעביר את המשחק הזה, ואחר כך נראה מה אנחנו עושים, נתארגן על הקבוצה ונעשה את מה שצריך לעשות. אתה יודע, הכל הכל קורה לך כל כך מהר, ואתה יודע, זה... והימים הם, אתה יודע, גם מצד אחד עדיין מנסים לשכנע את אלי, <coughs> אבל אני פתאום נמצא בסיטואציה, אתה אתה פתאום צריך להעביר את המשחק. ודיברתי עם אלי גם על זה, ואמרתי לו, הצעתי גם לאלי את הנושא הזה של ה... שאני אלך איתו, ונעשה את מה שעשיתי איתו גם בעבר, ואלי אמר לי, גיא, עזוב, אני לא יודע, מתחיל, אתה יודע, כאילו, כל הכדורגל מתחיל להגעיל אותי, ואני לא רוצה, יש לך את החיים שלך, יש לך את הדברים שלך, אני רוצה שזה זה פרנסה. אני לא רוצה בשלב הזה, תשמור על הפרנסה שלך, ואני לא רוצה באמת <ס Windows> שאתה תזוז משם, ו, וככה זה כאילו היה. <אם> ו ואז מגיע המשחק, <coughs> ובימים האלה, אתה יודע, אתה צריך להתארגן על עצמך, ופתאום להפוך מ... מישהו שהוא עוזר, שהוא חלק מצוות, ופתאום להוביל לא את המערכת הזאת. וכן, זה, זה היה מאוד מאוד דרמטי, והגענו לנתניה, לקופסה אז, הגענו לנתניה, ו... ואתה מגיע למשחק ואתה צריך לעמוד מול קבוצה, ואתה יודע, להראות שאתה, אתה יודע, שאתה מביא משהו ממך, ו... והשחקנים, אתה יודע, מסתכלים עליך. ולמזלי, גם הייתה לי הערכה אצל השחקנים גם, גם לפני, ואז הגיע המשחק, זה היה משחק מטורף, כאילו שהורחק לנו תומר חליבה בדקה 45, 14 השחקנים, ועשיתי כל מיני... אחד הדברים שקרו במשחק, ועדיין יואב זיו זוכר לי את זה לכל החיים, הוא היה שחקן כנף, יואב זיו. הוא היה שחקן כנף, לא רע. אבל שחקן, אתה יודע, לא רע, לא בסדר, אתה יודע, שחקן, אתה יודע, יש כמוהו. ואני במהלך המשחק, אתה יודע, תומר אני אורחה, ואז אני עושה איזה חילוף, אני אכניס את מליקסון, ו, ו, ואני אומר לי, יואב, יואב, אתה הולך מעמדת הכנף, אתה הולך לשחק מגן ימני, עשיתי שינוי, <laughs> ויואב מאז נהיה כוכב ושחקן נבחרת ישראל, ועשה קריירה והרבה מאוד כסף. מאותו מהלך שהתחיל שם ובנה על זה, אז אנחנו כל פעם שאנחנו נפגשים, אנחנו אומר לי גיא, תודה. צוחקים על זה ואומר תודה <coughs> על השינוי. אבל, אבל אני אומר, קרה משחק מטורף, ואותו ליאור אסולין גם כבשה, והיה מצוין באותו משחק. ו ו ו ואתה יודע, אנחנו מובילים 3-2, פתאום שורקים פנדל שלא היה ולא נברא נגדנו בדקה 90, ואיציק רונפאי לוקח את הפנדל. ונגמר שלוש שתיים, אתה מנצח משחק כזה דרמטי עם עשרה שחקנים, ואתה יודע מה זה הדינמיקה של הכדורגל, אתה יודע, אתה מפסיד, ברור לי, אתה יודע, שאני, אני גם לא חשבתי על זה יותר מדי, אל, לא יודע, אפילו זמן לחשוב ולהתעסק בזה, ו, וזה פשוט, אתה יודע, זה, זה קרה, ו, והיה ברור לי שהם מפסידים, אז ברור שבאותו רגע מביאים גם מישהו אחר, וזה היה חלק מההבנה שלי, וזה בסדר גמור, וזה, לא בניתי על נושא הזה של האימון באותו זמן. ואז אתה פתאום נכנס לשם, ופתאום, אתה יודע, השחקנים מכבדים אותך, ופתאום המערכת אומרת, רגע, אבל הוא, יש בו אולי משהו, בוא נשאיר אותו. ואז אתה נשארתי, והיו הצלחות מאוד יפות, ואז מגיע פרננדז, כי בכל זאת גיא דמק זה גיא דמק, והוא רוצה להביא... טון קאנן היה גם שם. היה גם טון קאנן בדרך, אבל טון קאנן זה היה יותר יחצנות, יחסי ציבור, כאילו... טום קאנן לא ממש, אתה יודע, הפיע על הקבוצה בצורה, הוא, הוא הצטרף אליי כביכול באותה תקופה, ואז הוא רצה להביא מישהו גדול, גיא דמק, והוא הביא באמת מישהו, הרבה מאוד כסף, את לואיס פרנלזר, ולואיס פרנלזר מאוד מאוד נטי לעבוד, למרות שהיה בעיות בתקשורת, אתה יודע, הוא לא מדבר טוב אנגלית, היינו מדברים הרבה בפנטומימה, והרבה מאוד בעל הלוח, אבל, אבל לואיס מאוד מיוחד, וממש אומר... קיבלנו המון. אבל <עוד> אדם מאוד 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 מיוחד, גם בכדורגל וגם אישיותית, מתשוגע, אבל עם, עם, עם לב רגיש ועדין, ותבין מה השנה הזאת, מה אתה עובר בשנה הזאת, בהתפתחויות, בטירוף הזה, ואתה גומר את העונה הזאת, ואז מגיע אספלו ארדילס, ומגיע ארדילס, ארדילס ארגנטינאי, ואני מתחיל לעבוד איתו, הכל בסדר, עוזר לו, הכל, יחסים טובים, פתאום בא אליי יום אחד אומר לי תשמע גיא החלטתי להביא את צוות שלי בארגנטינה אני לא יכול שתמשיך כאן. כל הדברים האלה ביתר שלהם זה הכל כל יום. יכול להיות שאם הוא היה משאיר אותך זה לא היה הוא היה נשאר עוד כמה כמה שבועות בתפקיד ולא זה. אתה יודע ואז אתה מגיע ואתה פתאום קוראים לך למשרדים של ביתר שלהם ואז היה שקלער ואז קורא לי אומר לי גיא. אין מה לעשות, זה עולם הכדורגל, אגדיל, אז יש לך פרוזל עוד שלוש שנים, יכול להציע לך שני דברים, או קח את כל הכסף, או שתיקח את הנוער, הנוער פה לא מצליח במיוחד, זה, זה כאילו, אנחנו רוצים לעשות... קח, יש לך שתי אפשרויות, עכשיו, מה אתה עושה פתאום, אתה יודע, מנחים לך עוד מכה, עוד קבלת החלטות, מה אתה עושה? אתה יודע, אני מתייעץ עם אנשים, מתייעץ עם חברים, מתייעץ עם אנשי כדורגל, אני באמת לא יודע, וכולם, ואני אגיד לך משהו, 95% אחוז מהאנשים אמרו לי, כבר היה לי כבר, בניתי איזה שם מסוים, והיה לי אפשרות ללכת לליגת על כבר, אמרו לי, לך תאמן, לך תאמן, יש לך יכול עוד לך תאמן, לך תאמן בליגת על. ואני לקחתי החלטה עם עצמי, כמו אז ההחלטה של, של לחזור מאמריקה, לקחתי החלטה עם עצמי, שאני לוקח את הנוער. אני אגיד לך משהו, לא יודעתי אפילו למה אני הולך, לא יודעתי כלום על הנוער, לא יודעתי יותר מדי דברים. וכמו שהכל קורה לך ביום אחד, ואמרתי, הם לא, לא היו הצרות גדולות, לא... בואו ננסה לעשות משהו, משהו נוציא מהלימון לימונדה. ו, ואלה היו שנתיים הכי יפות בקריירה שלי. אה, זאת, זה אה, היה שנתיים מופלאות, עם חמורה של שחקנים שהיום כולם, את, את חלקם כבר מכירים, אבל זו הייתה חמורה של שחקנים שעשתה... אתה יודע, היו דברים מדהימים של דאבל היסטורי בעונה הראשונה. נכון. ואתה יודע, שחקנים שלא ספרו אותם בכלל בביתר ירושלים, לא ספרו אותם, גם אחרי העיפויות, עדיין בגלל גאידמר, בגלל הכסף הגדול, לא ספרו אותם, אמרו, אוקיי, יופי, לקחו עיפויות, אבל הם לא יכולים לשחק בביתר ירושלים הגדולה, יש פה את השחקנים הכי טובים בארץ, וזרים. אז אני מאוד, אני שמח על ההתעקשות שלי אז עם ניסים בכר, המנהל המקצועי של אלו, מייחסים מדהימים. לדאוג שהם יישארו בחוזים בביתר ירושלים, שיהיו עדיין נכס של ביתר, כי אני מאוד האמנתי מהם, וניסי בכר מאוד האמנו בהם. אמרנו, תנו לילדים האלה צ'אנס, השאירו אותם. ובסוף השאירו אותם חוזים, חלק הלכו, האווירי כאן הלך לשלב בליגה הלאומית, רק הם התחילו להתגלגל עם לנסות למצוא את עצמם. ואז נגמרת השנה ואתה זוכר בדאבל, ויש לי כבר הצעות מליגת העל. שמע, היה הרבה רעש אחרי הדאבל הזה, ועשינו הרבה רעש, והגיעו אלינו... היינו מגיעים שלושת אלפים בשביל לבית וגן לראות משחקים שלנו, ועל הסלעים, זו הייתה אה, אווירה ממש אה, יוצאת דופן. ואז אתה מסיים עונה, ויש לך עוד פעם הצעות, ומה אתה עושה עכשיו? עוד פעם אתה בתשומת דרכים. אז אתה כבר יכול ללכת, באמת ללכת, להם כאילו מאמן כבר מוכרח שהביא איזה קבלה? ואני אומר, לא, אני אשאר. עוד שנה, השתנה לי כל הסגל, ורוב הסגל השתנה, אפשרנו שנה שנייה, ולוקח סיכון גדול, כי אם אני עכשיו הולך לעוד שנה בנוער, ופתאום גומר מקום שמינית, שאומרים, אוקיי, לא מזל, היו לנו שחקנים טובים, הנה mm. פלופ. ואני אומר, דווקא בגלל זה, ואני אנסה, אני לקחתי הימור, הימור גדול. לקחתי קבוצה, עשינו <laughs> עוד אליפות. וזה היה באמת, באמת משהו מאוד מאוד מיוחד, אבל אז כבר, הרגשתי שכן זה הזמן עם שנה שעברה זה לא היה הזמן, עכשיו זה כן הזמן לקחת, ניציתי, הוכחתי, עכשיו לך למרות שהייתה לי הצעה מביתר ירושלים לחמש שנים, הצעה בהרבה מאוד כסף להישאר, כמאמן הנוער וכמאמן הבא של ביתר ירושלים, אז אלי ארזי היה היושב ראש, וכמה אנשים התחלפו שם. והלכתי עוד פעם עם הפנימיות שלי הלכתי בחצי כסף למכה בפתח תקווה לבוגרים לאמן כי הרגשתי בפנים שאני בשל לאמן בוגרים אני צריך לאמן עכשיו בוגרים. עשיתי את שלי בנוער בניתי את עצמי התקדמתי כמאמן ועכשיו צא החוצה. והלכתי למכה בפתח תקווה בחצי כסף היה לי חוזה מטורף בביתר ירושלים להרבה מאוד שנים. ויתרתי על הכל והלכתי. זהו היו לך היו לך שמה. אני לא חושב על שחקנים, דן אייבינדר היה שם, ו... ואריאל ארוש, ומויאל, ו... ו... וחן עזריאל, היו שחקנים שהיום אנחנו אומרים, וואו, שחקנים, אבל אז, אתה יודע, לא... ספרו אותם, ולא ממש זה, והאליפות הזו, הראשונה, פתאום פתחה לאנשים את העיניים, אומרים, וואו, יש פה כישרונות, יש פה שחקנים טובים. ואתה יודע, זה לפעמים שאתה אומר לי, מה זה מאמן, אני יכול להגיד, אתה יודע, בסוף שחקנים מביאים את התוצאות. מאמן הוא, הוא, הוא לוקח יהלום והוא צריך ללטש אותו. ואני חושב שהצלחתי, יכול להיות שגם עזר לי שבאתי מבוגרים של בית"ר בהצלחה, השחקנים הסתכלו עליי אחרת. הסתכלו פתאום, כן. אוקיי, בא לנו מאמן בבוגרים, בא לנו מאמן שעשה דברים, בא לנו מאמן שאנחנו מחזיקים ממנו, והם הסתכלו עליי אחרת. ויכול להיות שזה גרם להם ללכת אחריי. והם פשוט, שמע, אני הייתי הייתי פסיכי בכדורגל, אני פריס של כדורגל, אני 24-7. אני, יודע, לי, לי, לשאול, אתה יודע, לפעמים אלי יוחנן אומר לי, גיא, לך לישון, אתה באמת <אז> משהו לא <אז> בסדר אצלך בראש. ואתה יודע, אני, אני כזה, אני כזה, לטוב ולרע, זה גם עושה לי הרבה נזקים בחיים, אתה יודע, שאתה <אז> כל כך ממוקד <אז> בתוך <אז> זה. אבל אתה יודע, הלכתי ובאותם שנים לא היה מידוע וידאו והייתי מראה להם וידאו כל שבוע על המשחקים שלהם ומנתח להם ועושה דברים שעושים בבוגרים ומדבר איתם על תזונה נכונה ועל אורח חיים ספורטיבי וממש, אתה יודע, הת התעסקתי איתם, התנהלתי מולם כמו שחקנים בוגרים. הם אהבו את זה. והם נכנסו לתוך זה והם באמת מקסמו את היכולות שלהם ועפו אחרי זה. אבל זה באמת, זו, זו הייתה חוויה בלתי רגילה השנתיים האלו. וזה משהו שאתה יודע, אתה לוקח איתך לכל החיים. אז, אז אני אקח איתי לכל החיים את uh, זה שהגעתי ב-2007-2008 בעונה השנייה שלך, וניסים בכר אמר לי, טוב, ת, תהיה פה מאמן, תעזור למאמן כושר של המחלקה, ואני זוכר אותי יושב עם מחברות וכותב את האימונים שלך, ובאמת כל הזמן uh, ישבתי שם. אתה יודע, אבל מה אני זוכר, איזה משהו במיוחד ספציפית איתך, אני זוכר שבאחד האימונים, איזה אחד השחקנים, בעט כדור ואז קיבלת את זה בראש וכאילו אתה כזה החזקת את עצמך ככה ואני ממש זוכר את זה פתאום היית כזה בהלם וזה היה כזה באיזה רגע. כן. אה, לא יודע אם אתה זוכר אתה... אבל אה, כן. קיבלתי הרבה פססות בראש אבל אוקיי. <laughs> כן אז את זה אני זוכר במיוחד ואני זוכר באמת כאילו שמע זו הייתה תקופה מדהימה כאילו לא רק בבוגרים כי גיידמק שפך המון כסף גם בנוער ומומחים ומאמני כושר ומאמני קורדינציה. זה באמת הייתה תקופה יפה, מאז מחלקת הנוער בצניחה חופשית, אבל זה כבר באמת משהו כן, זה סיפור, זה כבר, זה פודקאסט אחר לגמרי, אבל אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו לגבי הכסף. הנוער, הנוער, זה לא שהנוער, אתה יודע, בבוגרים, אתה יכול להביא שחקנים, הוא הביא שחקנים, את הכי טובים, כן. הישראלים הכי טובים, את הזרים הכי טובים. בנוער זה לא שעכשיו, אתה יודע, פתאום, כן, התייחסו אלינו אחרת. אני יכול להגיד לך שאני הבאתי שני... ותי, שני מאמצים, אוקיי, שעבדו איתנו בנוער, כי אני רציתי לצאת למלונות במשחקי חוץ, כמו בסכנין, כמו בחיפה, okay. במועדון לא, לא נתן לי את זה, אוקיי, עם כל הכסף הגדול, אתה יודע, בוגרים זה בוגרים, נוער זה נוער. כן. Okay. ומוטי ומוטי קראנו, מוטי רוחם ושני המוטים, והם היו הספונסרים של, של הנוער, נתנו לי כאילו את הקטע של שלושה, ארבעה משחקים בשנה, לצאת למלונות, ודאגו לנו לכל מיני דברים קטנים ש... שהייתי, היה חשוב לי שיהיו, ואתה יודע, משם זה הלך, זה לא שעכשיו, אתה יודע, פתאום כל הנוער התהפך, ואין עכשיו שחקנים מליברפול, אבל היה משהו מיוחד שם, הייתה, היה חיבור נהדר, כימיה נהדרת, גם אם הקהל שהתחיל לבוא וליהנות, הקהל נהנה מהמשחקים של הנוער בצורה בגבילה, yeah. היו באים כל שבוע, אלפים, אוקיי, וזה היה, וזה באמת היה משהו מיוחד מאוד. Uh, אני מסכים איתך כי זו באמת הייתה תקופה טובה וגם מוצלחת uh, למחלקת הנוער. Uh, אתה עובר למכה פתח תקווה ב2008 באוגוסט uh, וגם שם כאילו לא היה לך פשוט uh, עברת מגייד עמק לעמוס לוזון שם ובאמצע העונה התפטרת אחרי התבטאות לא יפה של עמוס לא, לוזון. לא, אני לא מתפטר מהתבטאויות. אני לא מתפטר מהתבטאויות. אני אגיד לך משהו. היה מבט לאחור, אתה מסתכל כל מה ניסיון, כל מה אנחנו לומדים, אני מנסה ללמוד כל yeah. הזמן, גם מטעויות שלי. אני טעיתי שהלכתי עם מכבי פתח תקווה באמצע העונה. הייתה לי חצי עונה מצוין, פתחתי את העונה, היינו מקום פנישי, זו קבוצה ששנה שעברה ניצלה בשנייה האחרונה מירידה. ופתחנו את העונה, נבחרתי מאמן הסיבוב. פתחנו נהדר, עם ליאור כמובן, זיכרונו לברכה. ו... והייתה תקופה קצת, פתאום, איזו ירידה כמו בכל קבוצה, בטח כמו מכבי פתח תקווה, אבל עדיין היינו בצמרת, היינו בצמרת ועשינו חצי עונה מצוינת למכבי פתח תקווה. אבל היה איזה משהו, אתה יודע, שאתה יודע, אב, אבי, אבי לוזון זה מכבי פתח תקווה. אבי לוזון, אתה יודע, הוא, הוא כל כולו, אני אומר 24/7, הוא 28/7. הבן אדם הזה הוא, הוא, פשוט זה מדהים מה שהוא עושה עבור המועדון הזה. ו... היה איזה שחקן אחד שאני הבאתי מסלובניה, אחר כך הגיע גם לנבחרת סלובניה, סטפנוביץ', והיה לנו ויכוח כל הזמן סביבו. אבי אומר לי, גיא, הוא... הבאנו אותו בחינם, הוא היה בפני בלבאו, והצהרנו שהוציא אותו בחינם, אבל במסכורת שלו הייתה גבוהה, אמרתי לו, אבי, חשוב לי שחקן כזה, שהוביל ליד השחקנים הצעירים, הרבה מאוד שחקנים, יד בן חיים, דמארי, הרבה מאוד שחקנים שעלו מהנוער. וזה היה חשוב לי אחד כזה, שהם עם יכולות אישיות, משהו מיוחד לעשות קצת, משהו, היינו קבוצה של גרזנים, היינו קבוצה מאוד מיוחדת, חזקה, קשה לשחק מולה, וזה מה שבניתי שם, קשה לשחק מולה, אבל רציתי את האחד הזה, את הכוכב הזה שיעשה את ההבדל. ואבי, אתה יודע, אבי פחות רצה אותו, אבי פחות רצה אותו, אב, והיה לנו, אתה יודע, אני ואבי עד היום קשר מצוין, ואגב, הוא מאוד נפגע ממני שאני קמתי והלכתי. קמתי בבוקר ובאתי לשינו זוהרי, אמרתי לו, אני הולך. אבי מאוד נפגע, אבל ידעתי שאם אני אלך לאבי ואני אגיד לו את זה, אבי יצטרך לשכנע אותי להישאר. ואני החלטתי שאני לא רוצה להישאר. עכשיו אני אומר לך עוד פעם, טעיתי בגדול, הייתי צריך להישאר ויש שם לך דברים מאוד יפים. אבל טעיתי כי לא היה לי מספיק ניסיון לבלוע, לבלוע רוק, להגיד, אוקיי, זה חלק מהזה, בעלים דומיננטי, אוקיי, קבל את מה שהוא אומר, או לא תקבל מה שהוא אומר, או ששחרר את השחקן, לא, תתנהל. אבל אל תלך. והלכתי, ואני אומר לך, טעיתי. ו... וכל הזמן אתה צריך ללמוד מטעויות. ו... ו... ואז המשיכה הקריירה, אתה יודע, המשיכה משם, להפועל באר שבע. ושם בהפועל באר שבע, סיפרת שהייתה הצעה מביתר ירושלים, אבל לא הייתה בטוח עם איזה ביתר ירושלים תהיה, אם תהיה בכלל. אתה מצטער שלא חיכית בדיעבד לביתר? חומה בדיעבד, בטוח, אבל כשאני הייתי את הסיטואציה, כשאני הייתי, כשסיימתי עם מכבי פתח תקווה, ואיציק אורן לפעמים הגיע אליי הביתה, אמר לי, גאה, אני רוצה שאתה תוביל את החבר'ה האלה שאתה בנית אותם, ואני רוצה שאתה תהיה המוביל של הדור הזה, ותיקח את הקבוצה הבוגרת, הוא גם אמר לי, שיכול להיות שבקיץ הקבוצה הולכת לפירוק, והוא לא יכול לדעת והוא לא יכול להבטיח לי כלום. לחצנו ידיים, אוקיי? ולא עניין אותי הכסף, זה לא עניין של הכסף, זה עניין אותי רק אם תהיה קבוצה או לא תהיה קבוצה. אתה יושב בבית, אתה צריך לפרנס משפחה, אתה פתאום נמצא במלכוד, פתאום מגיעה לי הצעה מבאר שבע. עכשיו, אני רוצה את ביתר ירושלים, בתוך תוכי אני, אני, זה החלום שלי לאמן את השחקנים האלה שכביכול גידלתי. וזה אין חלום יותר גדול מלמאמן. אבל אתה יושב ואתה אומר, מה אתה עושה? אתה יודע, כל הזמן בפרסומים בעיתונים, זה אולי הקבוצה הולכת לפירוק, והוא והקבוצה כל היום מתפרקת. ואיציק כהן הולך לפירוק, הוא לא שם, הוא לא יכול להגיד, גיא יהיה מאמן, יבוא מישהו אחר, אין מה, אין גיא. אז אתה... בסוף לקחתי החלטה לדאוג למשפחה, אוקיי? לא לי פנימית, לא לי, כי לי הייתי מוכן, אם לא היה עניין של פרנסה, אין לי ספק שהייתי... הוא עושה הכל כן. מחכה ומחכה לבית"ר ירושלים. ועשיתי את המהלך הזה, כן, בדיעבד בהחלט זו, זו טעות, כי זה משהו שהיה בתוך תוכי להמשיך את, ה, את הדור הזה. אבל זה הכדורגל, זה העולם הדינמי של מאמנים. אתה מגיע לסיטואציה שאתה צריך לקבל החלטות, לפעמים לא פשוטות. קיבלתי החלטה, אז להחליט בבאר שבע. גם זה פרויקט שהתחיל לקבוצה שעלתה מליגה לאומית, התחילה תקציבים רחוקים מאוד מאוד מאוד. ממה שקיים, זה לא הפועל באר שבע של היום. כל הרצון של אלונה דאז היה שאני אפטר בשחקנים צעירים, מה שעשיתם בבית"ר ירושלים, תעשה פה ותבנה שחקנים צעירים ותעשה זה. אגב, דודדזה, העליתי אותו, אופיר דודדזה, בגיל 16 וחצי לשחק, אבל אני אומר, התחלתי בזה, והייתה לי בהתחלה כימיה טובה מאוד עם אלונה ועם בעלה אלי, ו... אבל אתה יודע, ברגע שקהל, לא בא לו טוב מאמן, לא משנה הסיבה, זה לא משנה, הוא גמור. ו ומאמנים גדולים ממני עברו את זה. תחת הצלחות או לא תחת הצלחות, עברו את זה כולם. אין לי הסבר למה, אין לי הסבר למה, כי סך הכל פתחתי את העונה בסדר, ואתה יודע, זה לא, אין לי הסבר למה, הסבר מדויק, למה, אתה יודע, יש לי בפנים דברים, אבל, אתה יודע, זה שלי, אבל, אין לי הסבר מדויק למה זה קרה, אבל מתחילת הקדנציה שלי שמה, איך אומרים, עשו הכל שאני לא אהיה שם. הקהל, החלטה של קהל. וזה הגיע לבאמת מקרים של אלימות מילולית. מקרה, וגם, תראה, זה קודם זה כל, זה. כל היו לי הרבה מאוד מקרים, גם של אנשים שלא יודעים, אבל אני אומר שבסופו של דבר לא רציתי להישבר. אני לא בן אדם שנשבב. ואני לא מרים ידיים, ואתה יודע, זה לא פשוט לנהל ולהתנהל, וכל יום שאתה שומע את מה שאתה שומע, ומחכים לך אחרי אימון, ומחכים לך אחרי משחקים, ויסמים וכל השטויות האלה. שום דבר לא היה מפסיק לי את העבודה, לא הייתי מפסיק את העבודה. <אח> הייתי מתמודד, ואמרתי, אני עם השיניים, אני אסיים את העונה הזאת, כי סך הכל עשינו, עכשיו שנה ראשונה שלהם בליגה הלאומית, ומאחרי ליגה הלאומית, היינו קרובים <אח> לפלייאוף אז... אז אתה יודע, בסופו של דבר, אתה מסיים משחק וקורה מה שקורה בכביש, ואתה יודע, מנסים לפגוע לך בחיים, ואתה אומר, קיבלימאט, כל הכבוד, עד כאן. ושם זה, זה נעצר לצערי. אגב, אלונה לא אחריה מכלל, גם רצתה שאני אמשיך ולסיים את העונה, אבל אתה יודע, כבר הרגשתי עם עצמי כבר, שאני כבר לא יכול להביא את עצמי לשם, ושם זה נגמר. אגב, אני יכול להגיד לך שיש הרבה מאוד אנשים שקשר מצוין איתי מבאר שבע, הרבה אנשים טובים, גם שחקנים וגם אנשים שעבדו איתי, וגם קהל, יש הרבה מאוד, קהל שמאוד מצטער על ההתנהגות הזאת, ושכן העריך, אמא, אני גם על זה, על השנה הזאת, גם על, זה, על השנה הזאת אני לא מצטער, כי זה גם בית ספר לחיים, וזה גם מלמד אותך דברים, וזה גם מלמד אותך להתמודד עם סיטואציות. פה לא הייתי יכול להתנהל אחרת ולעשות אחרת, פה לא יכולתי, okay? אוקיי? אבל, אבל אני אומר, זה מלמד אותך, בונה אותך גם בדרך הקשה, בדרך מאוד מאוד קשה. דרך שאתה יודע, אתה... קשה להסביר ולכמה אתה מרגיש נורא עם עצמך, כשקורים דברים כאלה, אבל... אבל זה חלק מהבנייה שלנו, כאנשים וכמאמינים. אז זה הכין אותך ובנה אותך לתקופה שלך בהפועל אשקלון, עם פרוספר זאגי? ידע בלי שאול, כאילו החיכוי שלו בבובה של לילה זה כזה, זה אחד לאחד או שזה באמת מוגזם? חיצוני. כאילו זה עוד בעל בית ש... זה, איך אומרים, בנה את בובה של לילה, זה הדבר הלאי של בובה של לילה, זה ילך לעד, הדמות של פרוספר, עושה אותה כמו גדול עשי, אבל, אבל, שמע, פרוספר הוא דמות ציבורית, זה גם דוגמה שסיימת עם באר שבע. ואתה כמאמן, אתה יודע, אתה בסך הכל מאמן, התחלת להצליח, ובביתר, ופה ושם, ואתה פתאום, אין לך איזו קבוצה גדולה או משהו בדרך, ואתה מקבל את ההצעה הזאת מאשפילות. אני לא מכיר את פוסט פרוזוריה, אני לא יודע, רק שמעתי את השם, ו ואתה יודע, אני צריך לקבל החלטה עוד פעם, זה עוד פעם החלטה. אתה יושב בבית, מחכה, או שאתה הולך, וזה פרנסה, ואתה בכל זאת קבוצה בליגת העל, ואמרתי לי, קח את האתגר, אני אחד שאוהב את אתגרים, כמו שאת בהתחלה, אתה יודע, הכל היה, אתה יודע, בסדר, פרוספר הוא אדם מאוד צבעוני. הוא אדם, אני, <laughs> יש דברים שאתה יודע, הוא מאוד מצחיק. אי אפשר להתחתן, אתה אומר. אבל יש דברים מאוד מצחיקים, <laughs> אתה יודע, הוא, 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 הוא אדם מצחיק, ואני לא, אתה יודע, צריך לקחת את פרוספר בפרופורציות ובזה, אבל, אבל, אגב, הוא, הוא עדיין בקשר איתי. זאת אומרת, הוא לא, מה שהיה, היה. ואתה יודע, הרבה דברים שאני צוחק עליהם היום, אבל כן, באותה תקופה זה לא היה נעים ולא היה נוח, אה, סיטואציה מאוד מאוד אה, לא נוחה ל למאמן, וזה הרגיז אותי, כי אתה יודע, בניתי שם קבוצה מכלום. לקחתי את השחקנים, כל השחקנים שנפלטו ממקומות אחרים, פשוט לקחתי, אספתי שחקנים, שחקנים טובים. אבל הם שחקנים שפשוט נפלטו ובאו בלי ביטחון, ובנינו איזה, איזה, איזה משהו, פתחנו את העונה מצוין, ו, ו, והיינו הפתעה, ו, ועשינו גם הודעות טובות, ו, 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 והיינו במצב לא רע לגמרי. ואז מגיע אמצע העונה, ואתה יודע, נפצע לי שחקן משמעותי עם אנדשווילי. ואני אומר לפוסטור, חייבים להביא, חייבים להביא מישהו תחליף לשחקן, זה שחקן מאוד משמעותי, עוגן באמצע. ולא משנה, מהון להון לא הבאנו תחליפים, ובאמצע העונה הקבוצה נחלשה בצורה דרמטית, והתחילו להיות תוצאות פחות טובות, ואז אתה יודע, פרוספר, אתה יודע, כמו פרוספר, ואני, אתה יודע, במצב רגיל, אתה יודע, אתה אומר, אוקיי, אני אתן למישהו אחר את המושרון, אבל הרגשתי שעברתי בקבוצה עוד כל כך הרבה. שאם אתה מרגיש, אתה יודע, לפעמים שאתה מאבד חדר הלבשה ושחקנים לא הולכים איתך, תלך לפני שאומרים לך בכלל, תלך, אל תשאר דקה. כל השחקנים היו איתי, שחקנים רצו מאוד שישאר, כי האמנו שאנחנו נשאיר את הקבוצה בליגה, עם כל הבעיות בריות בסגל שהיו, וזאת התחושה שהשאירה אותי, ונלחמתי גם עם פרוספר, אמרתי לו תפסיק עם השטויות, ותן לסיים את העונה, ואז פרוספר כפרוספר עשה את מה שהוא עשה, וזה נגמר בצורה אקורדים צורגים. זהו, יש לומר שאלי מחפוד... מונה, ואז אמרו שתעבדו ביחד כזה, וזה, וזה לא... אתה יודע מה, גם לזה לא אכפת לי להוריד את לא אכפת לי האגו, לא אכפת לי, לא אכפת לי מהאגו, אני רציתי שהקבוצה תנצל כי זה באונה כזאת, תבין, עשינו מחנה אימון בבית של פרוספר, שתבין איזה קבוצה היינו, על איזה תקציבים אני מדבר. מחנה אימון, יש לו אמנם בית בית, אבל שם עשינו מחנה אימון, תבין, כי לא היה, אמר לי גיא, זה לפחות הכסף הזה, תביא שחקן. זה המצב שהיה, ולכן כל כך כי בניתי משהו באמת מכלום, בפאזל כזה, ו... ולא היה אכפת לי להוריד לא אגו, לא אגו, כן, העיקר שהקבוצה תישאר, אבל זה היה כבר, נתחיל להיות מלוכלך, וקרה מה שקרה. טוב, קבוצת אה, הבוגרים האחרונה שלך, הפועל כפר סבא, גם שם לא היית הרבה זמן? קצר כלום... מאוד, קצר, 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 קצר מאוד. לבית מאוד נחמד, <ש> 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 הבנתי ישר, אני באתי לשם בשביל אתה יודע שיהיה לי קבוצה בשביל לעלות ליגה, אני לא רוצה לרדת לליגה לאומית, אבל הבנתי שאתה יודע, אנחנו, דיברו איתי בהתחלה ש, שכן הולכים להחזיקה, הבנתי מחזור רביעי שהקבוצה הזאת... אין מקום, אין סיכוי שתעלה ליגה, okay. אין סיכוי ש, שזה, יש בעיה אה, כספית מסוימת, לא באשמת הבעלבים, בעלבים הייתי? איש מקסים, אה, אבל, אבל אה, הבנתי וישר, הוא היה בשוק, באתי אליו ואמרתי לו, תודה רבה, אני מפנה את המקום, זה לא מה שאני רציתי לעשות. זהו, ו... זה הולך הולך <אח> תמיד עם, ה, עם, ה, עם הלב שלי עם הפנימיות שלי מה שאני אומר גם אם זה לא לא החלטות כאילו נשמעות כאילו אה, הכי נורמליות או, אבל אני הולך תמיד עם, ה, עם, ה, עם הלב שלי וגם אם אני צריך לאבד פרנסה ואיבדתי פה פרנסה אבל אמרתי זהו. באיזה ש... באיזה שלב אתה מוותר במרכאות על אימון בוגרים גברים? אני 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 לא מוותר. אני מקבל באותה שנה, באותה שנה, אבי לוזון דאז, יושב ראש ההתאחדות, מרים לי טלפון, אומר לי, גיא, לפני שאתה אומר לו, לא, תחשוב טוב, אני אגיד לך הצעה, אני רוצה שתיקח, אנחנו מארחים פה את אליפות אירופה עד גיל 19 לנשים, פעם ראשונה פה בהיסטוריה, ב-2015, מארחים פה אליפות אירופה, אני רוצה שתיקח את הנבחרת הזאת, אוקיי? ואני כל מה שאני רוצה ממך זה שלא יהיו פה בושות, כי אתה יודע, ההבדלים בין לשחק עם כן. הנבחרות הצרפת וגרמניה וכל אלה, ההבדלים הם, הם מטורפים, וכך תחשוב, ואתה יודע, בדבר ראשון, מה הוא רוצה מהחיים שלי, כאילו מאיפה, מאיפה עכשיו זה בא לי, הדבר הזה. ואני עוזב את אבי ואני לוקח, אמרתי לו אבי, תן לי, תן, לי, תן לי כמה ימים, אתה יודע, מה, מהבומבה הזאת. ולחשוב ואמרתי לו, בתנאי אחד, אני לוקח את האתגר המטורף הזה, אבל אני מקים אקדמיה. אני מקים אקדמיה במכון וינגייט, או משנה איפה, שהשחקניות האלה יוכלו בשנתיים האלה של ההכנה להתאמן בצורה מקצוענית, כל יום פעמיים ביום, מה שצריך לעשות, בשביל לא לעשות את הבושות האלה בשנתיים האחרונות. והוא נותן לי תשובה חיובית, הוא אומר לרוץ על זה. ואנחנו, ואני לוקח את זה, ואנחנו מקימים אקדמיה, מקום ויגיל, לוקחים בנות, אותם בגיל 15, 16, שמים אותן בגיל 15-16, שמים אותן בווינגייט, במכון וינגייט, עוזבות את הבית, מגיעות לשם, מתאמנות פעמיים ביום, מצמצמות בשנתיים, פערים מטורפים, אוקיי? עושות דברים שאתה יודע מה לא יודע אם גברים מסוגלים לעשות מה שהם עשו. ומגיעים לטורניר הזה שהיינו קבוצה חצי רע באליפות ביפר הייתי משחק עם שחקנים תבין זה יהיו 19 זה כל הנבחרות באותם נהיה לנו 19 ואנחנו נצליח כנראה לו 16 ו 17 קבוצה מאוד מאוד צעירה. ועשינו טורניר מאוד מאוד מכובד. לא, אתה יודע, הובסנו בהשפלות, והקהל אהב את הדרך של הקבוצה, והקבוצה נלחמה ושיחקה, ואפילו במשחק האחרון נגד דנמרק כמעט עשינו סנסציה, או באנו אחת אלף ופסלנו שתיים אחת, כבר נפלו מהרגליים הבחורות. אבל זה היה משהו מאוד מיוחד, וזה נתן לה התאחדות. התאחדות חשבה את האקדמיה, תהיה לה שנתיים וזהו, בגלל האליפות, והיא המשיכה את זה, המשיכה את זה לאורך שנים, כי ראתה את ההצלחה הגדולה, ואני נשאפתי לזה. כי אחרי השנתיים שהיה כבר, היה לי שוב הצעות לחזור לגברים, אז ראיתי דברים מאוד יפים. פתחנו פשוט תבין, בנינו מקשום. היו אולי אלף שחקנות שמשחקות כדורגל בישראל. הייתי צריך לנסוע לארצות הברית, להביא יהודיות, כדי שיהיה לי קאדר של 18 לאליפות. זה המצב היה של מצבת השחקניות. והיום אני כל כך שמח לראות שיש אלפי שחקניות שמשחקות, ושחקניות לא מתביישות ללכת לצרכות ולשחק כדורגל. והוא מתפתח הכדורגל נכון, זה דרך ארוכה מאוד. <אז> לא עדיין אנחנו אם אתה ראית את החדשות האלה עם כל מה שקרה עם השחקניות של הפועל תל אביב שהלכו באמצע אתה יודע משחק כן. לחתונה עדיין כדור, כדורגל הנשים צריך לעבור דרך פה בישראל כי דרך אין עשומה. הרבה שחקניות שהן מקצועניות בישראל. אבל אבל מה שמראה לך האקדמיה זה מראה לך מה קורה שיש התנהלות מקצועית ורצינית מה קורה השחקניות האלה רוב השחקניות האלה של האקדמיה שייכות לנבחרת הבוגרת, כן עדיין אתה לא יכול להתמודד עם נבחרות, אבל הן כן. משחקות באירופה, במועדונים רציניים באירופה, בצרפת, בגרמניה, משחקות בקולג'ים בארצות, קיבלו מלגות בארצות הברית בקולג'ים בכירים, סוכנית שלנו אה, קרן גור, שלא זכתה באליפות ארצות הברית לפני כמה שנים, זאת אומרת הן עושות דברים מאוד מאוד יפים בזכות האקדמיה, בזכות השנתיים האלה שהם עשו ובנו את עצמם, והיום אתה רואה את הפירות. אני אומר, אם יעבדו נכון, וז אבל עדיין בגלל שאני רואה את הרבה שחקנים צעירות שנשאבות לזה וכן רוצות לשחק כדורגל כן. וכן רוצות להתקדם אפשר לעשות דברים יעשו את זה בצורה נכונה ואמיתית וישקיעו בזה אפשר לא נהיה אף פעם גרמניה וארצות הברית אבל אפשר לעשות נבחרות טובות וכדורגל הרבה יותר חיובי. הלוואי. על... אה, אוגוסט 2019 אנחנו מתקרבים ככה לסיום אבל. אתה מתמנה למאמן נבחרת הנוער ובאמת כאילו כמעט עולה לשלב העלית של המוקדמות שם, למה לא המשכת שם כמאמן נבחרת הנוער? קודם כל, קודם כל, אני באתי אז ווילי רוטנשטיינר היה, אני בעצם הייתי אחראי על האנשים והייתה לי אפשרות, אוקיי? הייתה לי הצעה גם לרוטנשטיינר, או לעבור לבנים, או להמשיך בנשים, או להמשיך ולעשות את זה בצורה כזאת, שאני בעצם אעשה את כל מה שעשיתי בנשים, לבנות אקדמיה לגברים, לבנים. וזה משהו שמאוד מאוד מאוד קסם לי הנושא הזה, אני זוכר את ה... אני ורודנשטיינר וראשי ההתאחדות דאז, איפה לא היינו בשביל למצוא מקום מתאים לאקדמיה לבנים. עד שהגענו למקום המופלא הזה במכמורת, ואמרנו, זה המקום שאנחנו רוצים, שאם אנחנו הורים, אנחנו רוצים שהילדים שלנו יהיו פה. כן. ואז ווילי אומר, זה הפרויקט שלך, וזה דבר מדהים, וקח אותו, ותעשה אותו, וזה מה שאותי מעניין, הדבר הזה, וזה מה שהתאחדות עניינה אותה באותה תקופה, ואישי, והיו לא מעט משאבים בתוך הפרויקט הזה. חשוב מאוד לציין את האנשים שרותם כמוהו בזמנו, המנכ"ל ההתאחדות, והם. עזר מאוד בנושא הזה של מכמורת, ואשר קאסו שהוא מנהל בעצם, אז ניהל את מכמורת דבות יוצאת דופן בנוף, שהיה כאילו שיתוף פעולה מדהים בין ההתאחדות לבין נוהל וכל ה... ביום יום, עזר המון לפרויקט המדהים הזה, לצאת לפועל בצורה כל כך מושלמת, הרבה הרבה תודות לאשר קאסו. ובנשים, שות שרון זאבי שהייתה דמות מאוד מאוד דומיננטית אז בבנייה של הכדורגל נשים שעשתה עבודת קודש. אז מן הסתם ברור שאני צריך להיות חייל האקדמיה, מאמן ראשי של האקדמיה, מנהל מקצועי של האקדמיה, והברור שנבחרת הנוער זה משהו מאוד מאוד זמני לתפר הזה, כן, ואז גם הגיעה הקורונה, אבל אתה יודע. זה, זה היה בעצם משהו, גם האקדמיה הזאת של הבנים, אני חושב שמאיפה שהתחלנו, ואיפה שהאקדמיה הזאת, והשחקנים, והמקצועיות והמקצוענות שהייתה שם, אין דבר כזה בישראל. לא היה דבר כזה בישראל. עכשיו, הניסיון שקיבלתי מהבנייה של הנשים, והעברתי את זה לגברים, לבחורים הצעירים האלה, בנינו משהו מפלצתי שם, משהו ברמה הכי גבוהה, אתה יודע, יש, יש אחראי מוופא שהיה מגיע ארבע פעמים בשנה, גם אנחנו יצאנו החוצה ללמוד, כן. אבל אחראי מוופא שהיה מגיע ארבע פעמים בשנה לראות את האקדמיה, את ההתפתחות שלה, ולהביא את הרעיונות שלו. ג'ף היה שחקן נבחרת uh, צרפת הרבה מאוד שנים בוופא, uh, כתב דוח בהתאחדות, דוח שאפשר לראות אותו. זאת אומרת שהאקדמיה הזאת שבנינו בישראל, אחת האקדמיות הטובות באירופה, וההתקדמות שם מהשנה הראשונה לשנה השלישית, היא פנומנלית. ומכתב שפשוט מדהים לראות אותו, ששולחים את זה להתאחדות ישראלית, לא הייתי צריך את המכתב הזה בשביל להבין מה נעשה שם, אבל זה באמת משהו מאוד מאוד מיוחד, והיה לי את הכבוד להיות ראש המערכת הזו, להריץ פרויקט מאוד מאוד מיוחד. אם היו שואלים אותי, ואני אמרתי את זה בכל הזדמנות בהתאחדות לכדורגל, לראשי ההתאחדות ולכולם, אני הייתי עושה פנינה מיוחדת והייתי עושה משהו מיוחד בכדורגל הישראלי יוצא דופן. לוקח שחקנים המוכשרים שיש בגיל 13-15, ממשיך איתם עד גיל בוגרים, עד גיל 18. אבל פה אתה חייב את ההיענות של הקבוצות, וקבוצות שלא מוכנות, כל, כל קבוצה לאינטרסים שלה ודואגת לאינטרסים שלה. אם אנחנו היינו עושים דבר כזה, גם, גם האקדמיה הזאת, כמו שהיא, עכשיו שבגיל 15-16 כבר שחקנים עוזבים אותה, גם היא תביא הרבה מאוד פירות. אבל אם אנחנו עושים משהו תקדימי, משהו שעושים גם במדינות מסוימות, מילי גיאורגיה עושה את זה, אתה פשוט היית רואה כאן משהו, היית מייצר שחקנים שבאמת, שאת לי, יובילו את הנבחרות הברואות, כי הרי מה זה האקדמיה, מה זה ש... שאתה נמצא 24 שעות בתוך חממה מקצוענית, כשאתה לומד מה זה מקצוענות, אתה מדבר כל הזמן מה זה מקצוענות. כשה-24 שעות חיים מקצוענות, ואתה לומד כדורגל מהבוקר עד הערב, ואתה רואה עד כמה הילדים האלה כמהים בכל אימון ואימון, אתה מסתכל על העיניים שלהם, אתה מבין הכל, כמה הם רוצים להתקדם וללמוד, זאת החממה הטובה ביותר. זה הקורי טור. ואמרתי, הצעתי לעשות את זה, ולצאת להרבה לה מאוד טורנירים בחו"ל, ולתת להם ניסיון לילדים האלה, וככה לגדל אותם. אבל, אתה יודע, זה, זה מה שיש כיום. יש עדיין אקדמיה, אני שמח מאוד. אני... יש היום מרכזי פיתוח, גם בצפון, גם בדרום. מרכז מ... פ... יש מרכזי פיתוח, והכול מבורך, והכול נהדר, אבל בסופו של דבר, אני חשבתי שצריך לעשות משהו משוגע, משהו יוצא דופן, משהו שיביא אותנו, אנחנו כל הזמן מתלוננים, כל טורניר אתה שומע, מתלוננים, ועוד פעם, וחסר זה, וחסר זה, ולמה אין זה, ולמה אין הגנה, ולמה... ולמיים... אין כל הסיפורים האלה, שכבר נמאס לשמוע אותם, אני חשבתי שזה מה שיכול לעשות את השינוי הכי גדול בכדורגל הישראלי לעשות את זה בצורה כזאת או לבנות את האקדמיה עם שחקני נבחרת ו... ו... שמה, מי יודע אולי זה יום אחד עוד יעשה אבל זאת הייתה... שמע אבל אבל היו היו עכשיו הצלחות נבחרת הנוער בשל אופי חיים בעיקר במונדיאלוטו אז כן אנחנו רואים זה גם התחיל עם ווילי ויילך חוס שהיה בוני גינזבורג ואתה ו... עכשיו עומר בוקסנבאום שהחליף אותך אז כן כן רואים שיש איזה נכונות וגם הצלחה בסופו של דבר קודם, אז אולי מה שאנחנו עושים כרגע עובד. קודם, ורק כל, עם קודם, זה. קודם כל בוא נמשיך בוא נעשה ועושה בעיניי עבודה נפלאה בדור הצעיר. כן אבל אני אני, אני חושב. אתה יודע שאתה מסתכל על הצלחות, הרי בסופו של דבר, אתה יודע, זה כמו בכדורסל בעתודה, זכו בשתי אלופיות אירופה, אבל בסופו של דבר אתה מחפש לראות מה יהיה בבוגרת. נכון. תראה, שחקנים צעירים, קודם כל, כמעט תמיד בנבחרות הצעירות עוד יכולנו להתמודד. עוד יכולנו, גם היום אנחנו יכולים להתמודד, כי... כי אתה יכול להתמודד בטקטיקה ואתה יכול להתמודד בדברים באימונים יותר אימונים מהם כי אנחנו מתאמנים יותר מהשחקנים בנבחרות ברמת נבחרות. ארבעים יותר מוכנים לטורנירים מאשר הקבוצות האחרות. כן. אבל בסופו של דבר אתה צריך משהו הרי, הרי יש הרבה דברים שהם אלמנטים אחרונים. אתה יודע הצבא יכול להגיד מה שאתה רוצה שלוש שנים לא משנה שהשחקנים לא עושים כמעט כלום בצבא. עדיין זה שלוש שנים אצל רוב השחקנים האלה שהם יכולים לצאת לאירופה. להתקדם, נכון. גיל 18 עד 21 הוא גיל קריטי בכדורגל. וההתפתחות הזו, היא מאוד מאוד, קח את אוסקר גלוך, הוא יצא בגיל נכון, תראה לך שאוסקר היה מחכה עוד שלוש שנים, לא יודע מה היה קורה, הוא יכול להיות טוב, יכול להיות לא טוב, אני לא יודע. אבל זה, זה, זה אחד הדברים. ובסופו של דבר, הקצב של הליגה הישראלית הוא שונה מהקצב האירופאי ברמות הגבוהות. ושאתה בסוף משחק בקצבים שונים, לאורך עונה שלמה, זה מוטמע אצלך הקצב. הרי מה קורה בעצם לשחקן שיוצא לאירופה? הוא מטמיע אם הוא רוצה או לא רוצה, הרי מה כל השחקנים הישראלים בעצמם אומרים בהתחלה, מגיעים, לא מסוגלים, לא מסוגלים לגמור אימון, כי הם לא רגילים לזה, אבל אחרי תקופה, הם פתאום זה מוטמע אצלם. אז שאתה מטמיע את זה במשך שנה שלמה, קצבים, אינטנסיביות, כשאתה מתאמן עם שחקנים ברמות גבוהות, זה ההבדל בין נבחרת לבין קבוצה, ברמות גבוהות, כן. קצב האימון הוא שונה. הכל שונה, האינטנס... האינטנסיביות היא שונה, וזה מה שהשחקן הישראלי חסר לו. חסר לו את הקצבים האלה, חסר לו את ההתנדמודויות האלה, חסר לו את האינטנסיביות הזו, ואתה יודע, בסופו של דבר, כן, אתה יודע, גם בצעירים, יש לך לפעמים דור מאוד מאוד מוצלח, יש שחקנים מאוד מאוד מיוחדים, ו... וכן, אתה יכול להצליח, אבל אנחנו, מה שחשוב בעצם, בהת, להמשיך בהטמעה של הפיתוח של ה... של האקדמיות, ושל המרכזי מצוינות, ולהמשיך ולא להפסיק, ורק להעצים את זה, ורק לתת לשחקנים האלה כמה שיותר, וכמה שיותר טורנירים בחו"ל, ושיתמודדו, וישחקו, ויצאו החוצה. זאת הדרך היחידה. אין דרך, יש פה כישרונות, יש פה הרבה מאוד שחקנים טובים, שלא יספרו סיפורים. יש פה שחקנים, השחקן הישראלי הוא שחקן מוכשר. שחקנים טובים יש, שחקנים כדורגל טובים שגם רוצים להתקדם ולהתפתח, ורוצים להקריב את החיים שלהם בשביל זה. אבל כן. אתה צריך לת אתה אתה אוהב את החזרה המסתמנת של ווילי לה, להתאחדות? אני לא יודע באיזה קונספט הוא מגיע, אין לי מושג באיזה קונספט הוא מגיע. תשמע, ווילי הוא גם הוא דמות, אתה יודע, שנייה במחלוקת, אי אפשר להתווכח עם היכולות המקצועיות שלו. יש לו אגב ידע בהדרכה ברמות הגבוהות של אירופה. הוא עשה פה קורס כן. פרור בטופ לבל אירופי, אוקיי? יש לו הרבה ידע בכדורגל. השאלה מה, מה ווילי רוצה בתוך עצמו, אם הוא מוכן להצעה הזאת שלה, אז אם הוא באמת יבוא וינסה וימשיך עם הנושא הזה של הפיתוח, הוא נהדר. אם הראש שלו הוא אחר, אתה יודע, אני לא יכול להיכנס לתוך מוחו, אבל... אתה אומר אולי הוא חושב כמו ששמעתי, אני לא יודע, אני חושב שפה... לאמן את הבוגרת. אני חושב שההתאחדות שמה לו, אתה יודע, את הקווים האלה. אני חושב, זה מה שאני שומע, אני ניזון מתקשורת, אני לא מעבר לזה. אבל מבחינה מקצועית, מבחינת ידע, יש לו המון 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 ידע. אז אתה בגדול אופטימי לגבי העתיד של הכדורגל הישראלי? כאילו, יש פה שינוי, רק צריך להמשיך אותו? אני אופטימי אם השינוי הזה יקבל תנופה נוספת. אם השינוי הזה, הוא לא נסתפק בהבלחות. בסוף אתה צריך לבנות סיסטמה, אתה צריך לבנות משהו לאורך זמן, לאור... לטווח, ששחקנים יקבלו את מה שהם צריכים לקבל בגילאים האלה. כל גיל הוא משמעותי. בגיל 12 זה לא מה שאתה עובד בגיל 16, כל גיל יש לו את המשמעויות התפתחות שלו. שחקנים צריכים לקבל בכל גיל את המקסימום בשביל שהם, לא יהיה להם פערים. אם אתה לא עושה את הדברים נכון בגיל 12-14, אתה אחר כך בגיל 16-17, יש לך חסכים, יש לך, יש לך חסרונות. אנחנו כל הזמן אומרים, למה השחקן הישראלי לא יכול להרים תוך, תוך כדי תנועה? למה הוא לא יכול את זה? אלה הדברים שאתה צריך ללמד ולחנך בגילאים הצרים, כל גיל והמשמעויות שלו. ואני חושב שאם ימשיכו וייתנו לשחקנים הישראלים את האפשרות להתפתח, לשחק הרבה, בחו... לשחק הרבה בחו"ל, הרבה מאוד טורנירים, הרבה מאוד אימונים ברמות הגבוהות של אימונים של השחקנים הטובים ביותר ביחד, אני חושב שכן יש עתיד בכדורגל הישראלי, יש כישרונות, יש שחקנים טובים. אני רואה דברים טובים שקורים בכדורגל, גם בנבחרת הבוגרת אגב, אני רואה דברים, אני רואה שכן הנבחרת הבוגרת בסופו כן. של דבר לא נהיה אף פעם אה, גרמניה וצרפת, לא נהיה. שלא יהיו פה אנשים חיים בס... לא נהיה אף פעם, ואנחנו לא צריכים להיות. אנחנו צריכים להיות נבחרת, כן, להגיע ל... למקומות שאנחנו יכולים להתמודד, יכולים לשחק נגד רוב הנבחרות באירופה, ואת הדרג שלנו, הדרג 2-3, להתמודד וננצח אותם. וזה אפשר לעשות, בעבודה נכונה אפשר לעשות, אני מאמין בזה. כן, אז אתה חושב שלמרות שבליגת האומות שאף אחד לא באמת ציפה שננצח את איטליה, צרפת ובלגיה, אה, ב... בחומר השחקנים שיש כרגע אפשר אולי לחשוב על איזה קמפיין טוב במוקדמות מונדיאל אתה, אתה חושב שזה באמת אפשרי? מונדיאל בארצות באמת, הברית נגיע לזה עוד מעט. אני אני אני, אני קודם כל אני מאוד מאוד אה, מאמין בזה. אגב אתה יודע אתה מסתכל על הקמפיין הזה מה, מה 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 כאילו ציפו כאילו מי שציפה שאנחנו נהיה איזה בורג משמעותי בבית הזה. או נהיה נעשה נדגדג אותם בצורה רצינית הוא חי בסרט. אנשים חיים בסרט. אנחנו לא שם, ומי שחושב שאנחנו שם, שיכולים להתמודד עם צרפת ועם איטליה ועם בלגיה, אז הוא, אתה לא יודע, אנחנו יכולים בהבלחה חד פעמית להוציא תיקו ולעשות איזה משהו לתוצאה, אבל אנחנו לא שם, אנחנו לא צריכים גם לחשוב על זה בכלל. צריך לקחת את ה... ה להפך את הקמפיין הזה, אני חושב שהקמפיין הזה ייתן הרבה מאוד לשחקנים ולמאמן, ולמערכת, ייתן הרבה מאוד, מתמודד עם הכי טובים, אתה רק למד, אתה מקבל הרבה תובנות, אתה לומד, רק אני, אני אוהב תמיד, אני משחק משחקי אימון, תמיד אוהב בקבוצות שלי, אני תמיד אמרתי, אני משחק נגד הכי טובים, לא אכפת לי להפסיד, לא אכפת לי להיות מובס, אני רוצה שהשחקנים יתמודדו עם הכי טוב, ואני חושב שהקמפיין הזה ייתן המון בסופו של תהליך, ואני אופטימי. טוב, גם אני מקווה שזה. טוב נגיע למה שאתה עושה היום אה, לפני שנה החלט, וקצת החלטת שאתה עובר לארצות הברית, ללוס אנג'לס, FC, סי. אה, ספר לי קצת על ההצעה על ההחלטה לעזוב אה, מה, מה אתה מגלה שם אה, כמה שנים אחרי שהיית שם שעבדת מה? שם שנות התשעים. כמו שאתה, שאתה רואה כבר מזהם ברעיון הזה אני לא פוחד לקחת החלטות, לקחת החלטות אה, קצת איך אה, אומרים. משוגעות. לא פופולריות, כן. כן, בסלנג, בסלנג שלנו. אבל אמרתי לך, אני תמיד הייתי, אני לוקח את ההחלטות שלי, מה שאני מרגיש מבפנים, מה, מה נכון לי, מה יכול לאתגר אותי. כי אתה יודע, אחרי כל כך הרבה שנים בכדורגל, אתה צריך לאתגר את עצמך. אתה צריך ש... אם אין לך תשוקה לבוא לראות את הדשא הירוק הזה, אל תאמן כדורגל, אל תתעסק בזה בכלל. לי יש תשוקה היום, כמו שהייתי בן 30, וכשאני מגיע לדשא ואני רואה דשא, לא משנה, מאמן שחקנים, שחקניות, נבחרת, קבוצה, אני, אני, אני מתרגש מזה, כי זה, זה עושה לי איזה משהו שאני אוהב לעשות אותו, וקיבלתי הצעה די, ב, די במקרה, מישהו, אנשים שאני מכיר אותם כאן, מאמן פה, מאמן די בכיר כאן, וקיבלתי הצעה מ-LFC, אחד המועדונים, אגב, הגדולים כאן, המועדון שבוגרים, שיחק גרד בל, אם אתה זוכר, וזה מועדון איך אחד, איך הבחיר, איך? אחד הבחיר, אחד הבכירים ב-MLS, אה, ואין לו בעצם, המחלקת אה, נוער נערות שלו, אה, היא קיימת לא, במתכונת אחרת, ובעצם הקבוצה שאני נמצא בה, זה בעצם קבוצת מעין תקרא לה כמו קבוצת בת, היא אחראית, היא בעצם מייצרת את המחלקת נוער נערות שלה, ומשם קיבלתי את ההצעה, אתה יודע, כדורגל נשים פה זה הדבר הכי מפותח שיש, והרמה פה היא רמה... אה, פשוט, זה פשוט, אתה, אתה, אתה רואה ואתה לא מאמין. וקיבלתי הצעה לקבל קבוצה כאן, שתי קבוצות צעירות, ולא לקח לי יותר מדי זמן לקבל את ההחלטה שאני קופץ את זה. ואתה יודע, היה לי תפקיד נהדר בכדורגל, באקדמיה, תפקיד נפלא. ואגב, אני חייב להגיד שאחת הפעמים היחידות שהתרגשתי כל כך, זה שעשו לי טקס פרידה, ערב פרידה ממכמוריק עם כל השחקנים וההורים וראשי התאחדות לכדורגל ושינו היה ובוני וכל ראשי התאחדות. ערב מאוד מאוד מרגש, שאתה יודע, אתה, אתה לא הרבה מקבל בכדורגל הוקרה ואתה מרגיש שאתה, את ההוקרה הזאת מהאנשים, וההוקרה הזאת שקיבלתי באותו ערב תיקח אותי כל החיים. ו... שאתה okay. נמצא עשר שנים בפיתוח, גם של כדורגל נשים, לעשות דברים כל כך מיוחדים של כדורגל נשים וכדורגל גברים, ולפתח אקדמיה של נשים וגם של גברים, ולעשות את כל הדברים האלה ולהיות ראש מערכת של דבר כזה, זה בהחלט, גם שאוהב אותך, זה 24-7, ו... וכן, וקלעת, אני פריק של עבודה, ואני, זה 24-7, זה אמיתי, וגם הילדים שלי סבלו ממני בכל החיים בגלל שאני 24-7, ואני תמיד אומר להם שאני מצטער. שלא תמיד הייתי לצידם. לי אגב, שחקנית נבחרת ישראל, נבחרת ישראל, כל הצעירות, היא בת 20, משחקת בליגת העל כבר ארבע שנים, זכי מאוד מוכשרת לי. ועברתי איתה את כל הקריירה, מגיל 10, ליוויתי אותה לכל משחק במשחק. היום קצת קשה לי, אנחנו מלווים את עצמנו אחד לשני בטלפונים, <laughs> ואני רואה את כל המשחקים שלה מה, מהאתרים. אבל, אבל אני חושב שקיבלתי את ההצעה, ואמרתי לך שהיה לי בתת מודע, אני רוצה לחזור לאמריקה, ובטח ממועדון כמו LFC, מועדון גדול כזה, ולקחת משהו, כמעט ולא היססתי. אתה יודע, אני סגרתי איתם את החוזה בשתי שיחות זום בעשר דקות, ו והגעתי לכאן, ואני מאוד שמח שהגעתי לכאן. נכון, זה לא קל, בטח בתקופה הזו, להיות מרוחק מכל ה מה שקורה, אבל אבל לקחתי משהו שאני מאוד שמח שלקחתי אותו, אתגר מאוד מאוד גדול. שנה שעברה הייתה הצלחה בלתי רגילה של הקבוצה, הגיעה לפלייאוף הרבה מאוד שנים ועשתה פיינל פור, שזה הישג מדהים לאותה קבוצה, וקידמו אותי לקבוצה של ה u 19 אני מאמין שתי קבוצות, גם u 19 וגם u 15 קבוצה הבכירה של המועדון, ועוד קבוצה אחת, ו... וסך הכל אני, אני, אני מאוד נהנה הכדורגל פה ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו משחקים בליגה, זה ECNL, זה ליגה כל כך תחרותית, כל כך ברמה גבוהה, אתה רואה משחקים פה. אני רוצה לתת לך דוגמה שלפעמים אנחנו יוצאים, נקרא שורקייס של טורניר של שלושה ימים, שלושה ימים, שלושים מגרשים, כמו המקום שבצ'לסי, של שאני הייתי בו, בבית בצ'לסי, בקומפקט שיש להם, שלושים מגרשים. כל המגרשים, משעה שמונה בערב, עד שמונה בערב, משמונה בבוקר עד שמונה בערב, דפוסים במשחקים רק של שחקניות צעירות, מגיל עשר עד גיל שמונה עשרה, שמשחקות שלושה ימים רצוף, כל השלושים מגרשים מלאים, תבין על הכמות השחקניות שאני מדבר איתך שמשחקות כאן. ואני נמצא בליגה שהיא ליגה מאוד מאוד תחרותית, רמה מאוד מאוד גבוהה, שחקניות פה, באמת ברמה, זה, זה אי אפשר לתאר שאתה רואה לפעמים כדורגל נשים, Uh, אני נהנה כאן, אני נהנה מהעשייה. מה, מה uh, כן, יש משברים, לא קל, uh, געגועים הביתה, געגועים, יש לי ילדה אחת שנמצאת כאן, בארצות הברית, אבל שני ילדים, בן ובת שם, לא פשוט, לא פשוט בכלל. אני לא חושב יותר מדי קדימה, אני לא מסתכל יותר מדי קדימה, יכול להיות שעוד שנה, שנתיים, אני אחליט שאני חוזר לארץ. אני לא, אני לא מקציב לעצמי. יעדים, בגיל שלי אני לא בן שלושים עכשיו עם <laughs> יעדים, אין לי יעדים. היעדים זה לקום בבוקר, בריא מחר, ולהיות שמח, לדרוך על הדשא. זה היעדים שלי, אוקיי? ויש לי משחק חשוב ביום ראשון פה עם הקבוצה שלי. זה היעדים שלי. אין לי, אני לא מסתכל עכשיו, זה, ברור שאני אשמח להיות, אה, אה, להגיע לנבחרות ארה״ב פה, אימון, כל אחד שואף לזה. כן. אבל, אבל זה לא, לא קל להגיע לפה, גם פה יש פוליטיקה, גם פה לא פשוט. אבל, אבל כן, כל אחד יש שאיפות. השאיפה עמדתך, ומחר בבוקר להתייצב לאימון ולהיות שמח. תשמע, זו אה, שאיפה מאוד אה, מכובדת. אה, אני אומר תחכה לפחות כאילו עד המונדיאל. אני מניח שעכשיו עם ההגעה של לאו מסי ל-MLS אה, והשנים האחרונות, כאילו הכדורגל הופך להיות אה, יעד מרכזי של ארצות הברית. אז כאילו תחכה לפחות עד למונדיאל. אתה מרגיש את הבאז, זה לא שלא יותר, אתה מרגיש כן. את הבאז, מזי עשה פה באז גדול מאוד, אתה מרגיש את זה בכל מקום, אתה מרגיש את הכדורגל כמה שאנשים מתחילים להתחבר אליהם. האמריקאי לא מתחבר לכדורגל באופן אבסולוטי, למרות שאתה יודע, המון המון שחקנים צעירים משחקים, אבל בסופו של דבר יש להם את הפוטבול, יש להם בייסבול, יש להם כדורסל, יש להם אוקיי, יש להם כל ענפי ספורט. אני כן מאמין. תראה, האמריקאים, אם הם יחליטו, שהם רוצים להיות אלופי עולם, הם יהיו בסופו של דבר אלופי עולם. כי יש פה הכל, יש פה תנאים, יש פה האתלטים הכי טובים בעולם. יש להם מנטליות, זה נקרא mental toughness, שיחות מנטלית ברמה הגבוהה ביותר. אתה רואה את זה, אתה רואה את זה בקבוצות שלי. אתה, אין פה דבר שאין. זאת אומרת, שאתה לוקח 350 מיליון איש, אוקיי? אין מצב בעולם שאם הם יחליטו באמת עד הסוף, שזה היעד שלהם, הם יעשו את זה. הם לא סתם מביאו את המאמן שהם הביאו לנבחרת האמריקאית, הם מאוד מאוד מתחילים להאמין ולהבין שהם צריכים לעשות את הנקסט next הזה. והם עשו את זה, כי עד עכשיו היו מאמנים שם שהגיעו, זה מאמנים מקומיים, מקומיים, פתאום אמרו, רגע, נכון, אז תגיד לי המונדיאל וזה, זה מפתה אותם, אבל זה לא רק המונדיאל, הם מבינים שהם יעשו את הצעדים האלה, יש להם את כל הכלים, אתם יודעים, כי הנבחרות הצעירות של ארה״ב הן ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה וואו. שחקנים צעירים פה סופר סופר מוכשרים ואטלטיים, וחזקים ומהירים וטכניים, יש פה המון המון כדורגל ברמה גבוהה. אבל לקחת את זה למקומות של, של נבחרות ולמעלה, זה אני אומר לך, זה ברמת החלטה. זה ברמת החלטה. טוב, יש לציין שזה פוצ'טיניון למי שלא יודע, אבל... אז אתה אומר לשים כן, לב לנבחרת ארה״ב ב... במונדיאל. כן, פוטיצ'ינו הוא, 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 הוא דמות שמתאימה, אני חושב דמות קצת, אתה יודע, עם הכריזמה שלו, עם היכולות שלו, עם הניסיון שלו. אני חושב שזה משהו שעשה פה באז מאוד מאוד גדול, כמו שדיברנו על מסי, עשה באז גדול מאוד, פתאום מסתכלים על הנבחרת, וואו, הגיע מאמן בסדר גודל כזה, מסתכלים על זה אחרת, יש פה מונדיאל, המונדיאל יעשה פה באז עצום, השאלה לא מה יהיה במונדיאל, במונדיאל יהיה פה באז, יהיה פה טירוף. מה יהיה אחרי המונדיאל, מה זה אחרי... מה שחשוב וזה מה שיהיה מעניין בסופו של דבר. טוב, די גרמו למסי כן להישאר שם הרבה שנים, אז אני מניח שאם הוא שם אז הכדורגל יתפתח. טוב גיא, אנחנו ארחנו המון, אבל יש לי שאלון סיום, זה שאלות קצרות, אתה זורק מה, מה עולה לך באותו רגע, בסדר? אוקיי. Okay. יאללה. דמות אחת מעולם הכדורגל שהיית יושב לשתות איתה בירה. מעולם הכדורגל. כן. בעולם אתה מדבר. כן, זה יכול להיות מי שאתה רוצה. אנצ'לוטי. די, טוב, לא סתם אמרת, אמרת אותו בהתחלה. אני השחקן... לא אביר, <אז>... אני אשתה מים. אוקיי. יאללה, סגור. Okay. Uh, מי השחקן הכי גדול או טוב שאימנת? שאלה, ש, שאלה טריפית. כי, כי אתה יודע, יש זרים ויש ישראלים, וישראלים זה רובן עטר ואבי נימי. אתה יודע, הרבה מאוד כישרונות שעברו תחתיי ואיתי, ואי אפשר להגיד אחד. וזר? ככה זה, גם ככה לא ישמעו אותנו זרים, אז כן, מי זה? כן, אני חושב שבועטנג, תקופה קצרה שראיתי אותו בועטנג, היה משהו במיוחד, וג'רום לא רואה, היית בתקופה שלי עם, עם לואיס פרננדז, ואני לואיס. יכול להגיד לך שגם היה שם בלם אדיר מטרבסקי, ואגנזו, חלוץ גדול מספרן. תבין שהיו שחקנים מבית"ר ירושלים, הביאו אותם בחבילות של כסף, אוקיי, אבל זה שחקנים שקשה מאוד להביא היום. זה סדר גודל אחר לגמרי. לרוע מטרבסקי, אה, אה, פבריס פרננדז המשוגע. וואו, זה, זה אני זוכר, כאילו תמיד היו איתו. הוא היה קוסם משוגע, הוא היה משוגע, אבל הוא לא היה קוסם עם הכדור. זאת אומרת, היו שחקנים בתקופה של פרננדס שהיה אפשר להביא בגלל הכסף הגדול? כסף ופרננדס, כן. כן, בדיוק. טוב, מי השחקן שעשה לך הכי הרבה בעיות? הכי הרבה בעיות? וואו. אה, בדרך כלל, בדרך כלל... אה, פבריס פרננדס, אני יוציא אותך ככה. אני יכול להגיד כן אני יכול להגיד כן לידה זה הוא עשה בעיה יפה פעם עימות איתו אפילו כמעט קרוב. מי זה? מי זה? לפבריס פרננדס כמעט עימות פיזי במהלך אימון כי הוא גם מסוג המשוגעים שיש לו אין לו פתיל יש אומרים פתיל קצר לפבריס אין פתיל. אוקיי והיה וזה אבל בסופו של דבר אחר כך זה נגמר עם חיבוק אבל היה פה אינסידנט לא פשוט. היה גדול. מי הבעלים הכי משוגער, קאדי גאידמק, פרוספר אזאגי או אבי לוזון? כל אחד. זה זה לא הגדרות של משוגער. קודם כל, אבי לוזון זה אחד הבעלים הכי גדולים שהיו בכדורגל הישראלי. אוקיי, אני חושב שאבי לוזון, התרומה של אבי לוזון לכדורגל הישראלי, שהם אפילו לא מבינים את התרומה שלו. אוקיי, הוא איש כדורגל בכל רמה חברה, אני לא שם אותו בכלל בקטגוריה, בכל תקטגוריה הזאת. אני חושב ש... הוא הכי צבעוני, ראה בובה של לילה, הכי צבעוני שהיה בכדורגל הישראלי, ויהיה לדעתי. גדול. טוב, מאמן אחד שאתה חייב לבחור, ואז ייתן אה, אה, לי לגרום, ייתן אה, לי להבין איזה סוג כדורגל אתה מעדיף, פפ גוורדיאולו או דייגו סימאונה. וואו. אתה יודע, אני לא אענה לך על השאלה הזאת, אתה יודע למה? כמו שאמרתי לך, מגבילוטי no. וגרדיולה, שאני אומר שאתה צריך למצוא את הבלנס הזה בין המאסטיק לבין השיגעון של, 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 של גרדיולה, אותו דבר זה כאן. אני מאוד אוהב את הטירוף של סימאונה, שמביא את, את הקטע הזה של תמיד קשה לשחק נגד הקבוצות שלו, קבוצות רעות, קשות לשחק, וגרדיולה מביא את הגאונות, את הנעת כדור שאני כל כך אוהב, את ה... את ה את השלמות הזו בחשיבה הטכנית-טקטית שיש בו, אז הייתי לוקח את קצת מהמטורף מספרד, והמטורף השני מספרד שנמצא עכשיו באנגליה. מי השחקן או השחקנית ו/או השחקנית שעברו תחתך באקדמיה ואתה צופה להם עתיד ממש ורוד? לא. לא פייר להגיד, כי יש המון שחקנים צעירים שאני מאוד מאמין בהם שעברו אצלי באקדמיה. אני חושב שאמרתי, כרם זועבי מכירים אותו והוא סנונית, אבל יהיו עוד לא מעט, אוקיי? אני, יש לי הרבה מאוד רשימה מאוד גדולה של שחקנים שהם פוטנציאל גדול מאוד, ואתם עוד תראו את זה בעתיד. אני אשמח. מתי נראה, מתי נגיע לטורניר גדול? לא אוהב לזרוק 28, אתה יודע, כי זה גם תלוי הגרלה, ואתה תלוי, יודע, אנחנו תלויים בהרבה מאוד דברים. אין מה לעשות, ההגרלה היא כמו שהגרלת האומות נתן לך, אתה יודע, יש הגרלות מסוימות שאין לך מה לעשות, צריך לעבור את זה, לסבול בשקט. אני חושב שאנחנו כן נגיע, uh, ב, ב, ב... אני מעריך, בשמונה שנים הקרובות לטורניר גדול, וגם אם לא נגיע לטורניר גדול, אתה יודע, כולם מסתכלים על מבחן התוצאה, להגיע או לא להגיע, לפעמים אתה על השפיץ שנעל לא מגיע או כן מגיע. אני חושב שאנחנו, המטרה שלנו, שאנחנו בשנים הקרובות נצליח לדגדג, ולהיות שם בין קבוצות עם נבחרות שואה, עזוב את צרפת וגרמייה וכל הנבחרות האלה. להגיע לנבחרות הדרג שני, דרג שלישי, להתמודד ראש בראש, כל משחק שאתה יכול לנצר ואתה יכול להפסיד, להיות שם, זה בעיניי ההתקדמות הכי גדולה. להגיע לטורניר גדול, זה, זה נחמד, זה יפה, זה, זה יכול להיות פעם אשפיץ של ענה לטובתך, פעם אשפיץ של ענה לא לטובתך, זה בעיניי, בעין שלי, פחות משמעותי. אני רוצה לראות נבחרת שבאה לכל מגרש באירופה, כמעט לכל המגרשים באירופה, ומתמודדת. ושם אני רוצה לראות, ושם אני מאמין שאנחנו כן יהיה. אני גם מקווה. הרגע הכי קשה בקריירה... הפציעה שלי בגיל 27. חד משמעי. בלי בכלל, אין מתחרים. עברתי הרבה, ושמעת חלק, חלק קטן, זה הדבר הכי קשה שעברתי בחיים שלי. כאדם, כספורטאי, הכל, זו התמודדות שאתה לא מצפה לה, באה לך ביום לך אחד ואתה מתרסק ואתה צריך, אתה אה, לא יודע, יש לי חבר מאוד טוב, עודד קטאש, ועודד, להבדיל להבדלות, עודד שיחק, הגיע לרמות הכי גבוהות והיה כמה קרוב ל-NBA וכמה קיי. קרוב לטופ, עודד עבר, דבר דומה לשם מבחינת פציעה, שפתאום אתה יודע, הוא לא יכול, אי אפשר היה להחלים וזה. היינו, היו לנו לא מעט שיחות על הדברים האלה, על הרגע הזה, ואתה יודע, עודד הוא בא, באולימפוס, אני לא, לא קרוב במאיט ממה שהוא היה ועשה, אבל התחושה היא תחושה, זה לא משנה אם קוראים לך עודד קטש או לא משנה איך קוראים לך, התחושה היא תחושה, לאבד דבר כל כך שאתה אוהב אותו כל כך לעשות, ואתה פתאום מאבד את זה ב, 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 ברגע מסוים או בתקופה מסוימת, זה, זה דבר מאוד מאוד קשה להכיל. למי שבאמת אוהב ספורט, מי שבאמת אוהב את הדשא או את הפרקט או לא משנה מה, זה רגע שאי אפשר להסביר. כן, במיוחד כשזה מגיע אתה יודע, כל כך צעיר. Uh, הרגע הכי גדול בקריירה? Um, אני חושב שאי אפשר, אתה יודע, זה, אני חושב שאני עושה שני רגעים, רגע אחד זה אין ספק האליפויות בבית"ר ירושלים, כי, כי בנינו שם משהו מיוחד ששחקנים יצאו משם, זה לא רק זכית בבית אלא ראית תוצרת, ראית תפוקה, כן. היו פירות, אוקיי? אני חושב שהשנה השני זה זה האקדמיות, האקדמיות האלה שגם את האנשים האלה, הייתה הזכות הגדולה הזאת להוביל, שני דברים שהם היסטוריים בכדורגל הישראלי, דברים שלא היו בכדורגל, נבנו בצורה מדהימה עם תוצאות והתפתחות יוצא דופן, ואם אני יכול להכניס את ההישג שנה שעברה של פה בארצות הברית לחיים בחול, אז זה גם היה זה גם היה הישג גדול. בטח. טוב, שאלה אחרונה, איפה אתה עוד חמש שנים? ישראל או ארצות הברית? Uh, להגיד לך משהו? אני באמת אמיתי, לא, בצורה הכי כנה בעולם, הרעיון הזה הוא מאוד כנה. אני לא יכול לענות לך. אני לא יודע איפה אני אהיה עוד שנתיים. אני באמת, אני כנראה אהיה פוגש מונדיאל ואני אבוא, אבל אני באמת לא יודע להגיד לך, אני אמשיך ללכת עם הלב שלי, אני אמשיך ללכת, אם אני ארגיש שקשה לי בלי להיות בארץ, קשה לי בלי להיות שם, אני פשוט אחזור, זה לא משנה באיזה מצב מקצועי אני אהיה. Okay. אני יודע מה שיש, אני לא בן 30, אני רוצה, אתה יודע, ליהנות מה, מהשנים הבאות. אני יודע שאני לא אוכל לאמן לעד ולא אוכל להישאר במקצוע הזה לעד. אני, אני רוצה להישאר צעיר בראש וליהנות מהדבר הזה, שזו זכות גדולה להיות, להתעסק בכדורגל, בטח עם כישרונות, בטח ברמות האלה. זו זכות מאוד גדולה, אני מעריך את הזכות הזאת כל בוקר כשאני מתעורר, ואני רוצה להמשיך את זה כמה שאני יכול. אז אתה לא סוגר את הדלת לכדורגל הישראלי. אני לא סוגר דלת משום דבר, כי אני לימוד כל כך הרבה דברים בחיים שלי, בדינמיות שעברתי בכדורגל, שאסור לסגור שום דבר, אסור לסגור כלום. הכל יכול להיות, הכל יכול להיות, יכול להיות שאני אהיה פה עוד 20 שנה, אם אלוהים לא ירצה, ויכול להיות שאני עוד שנה, שנה שנתיים. יושב לידך באולפן. יאללה, למה לא? טוב, אני אשמח, אתה מוזמן תמיד פה לירושלים, לאולפן הקטן שיש לי. כן, אני מרגיש מאוד בנוח וטוב וכיף, תמיד אני, כיף לי להגיע לשם. חמש שנים מופלאות תבוא, קצת השתנה פה דברים, אבל... כן, גם בית בגן, שמעתי, השתנה בגדול, זה לא בית בגן שאנחנו ראינו אז. כן. לא, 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 החליפו את המגרש דשא של המרכזי. יש סינתטי חדש כאילו בלמטה, הלמעלה נשאר נראה לי מאותה תקופה כמו שהיית. לא, לא, לא... הסלעים נשארו שם. אה, נשאר אה, אה, עשו שם איזה שיפוץ קל וזה עכשיו אה. עם ה... החליפו אה. שם דשא זה, אבל... מבטיח, אה... מבטיח לבוא לבקר. אגיע יאללה, בקרוב. אני אשמח, אני אשמח. אה, גיא אזורי, זה היה רעיון נרחב, לא רק בלעדי ונרחב ביותר זה היה, אז תודה רבה לך. קודם כל, תודה לך, אני, אתה יודע, אנחנו מדברים, ודיברת ופתחת עם הסיפור עם אה, סינואר. אה, סינואר זה הישג גדול, זה נהדר, זו תחושה קלה מסוימת, אבל הדרך ארוכה מאוד. אה, יש כל כך הרבה מכשולים בדרך, ויש לנו חטופים וחטופות ששאת חיים של כל ישראלי, לראות אותם בבית, אה, וזה מה שאנחנו מתפללים כל יום. והחיילים הנפלאים שלנו, כל ה... כל חייל, כל האנשים, כאילו הילדים האלה, הדור הזה, שאנחנו מדברים על הדור, דיברו על הדור הזה, לפעמים אפילו בצורה מלגלגת. אנחנו רואים איזה אנשים מיוחדים יש לנו, איזה דור מיוחד יש לנו, איזה גברים, החבר'ה האלה. אנשים שאפשר לסמוך, אנשים ששומרים לנו על הבית, על, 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 על המקום היקר הזה, על המדינה היקרה הזאת. <אח> ואני באמת, אתה יודע, כולי תקווה, אתה יודע, אנחנו באמת באיזה יום, איזה סוג של התרועמות רוח, כאילו, מה... מהחיסול הזה של הנפשע, כן. האיש הנפשע הזה, אבל, אבל אתה יודע, כל כך, אנחנו רחוקים מסיום, ואנחנו כל כך רחוקים, יש כל כך הרבה גזרות וכל כך הרבה אה, אתגרים בדרך לעשות, אה, שבאמת, שרק תלוי יהיה איתנו, ושיהיו רק בשורות טובות, ושהעם ישראל ידע ימים יפים וטובים, נעזור לאחדות, והכי חשוב זה אהבת חינם. אמן. <אז> הכי חשוב. אמן. אני מצטרף לכל מילה שלך, ובעזרת השם, האירוע הזה יוביל גם באמת חזרת החטופים והחטופות, ולסיום המלחמה הזאת, כשבאמת ידנו על עליונה באופן ודאי. גיא אזורי, שיהיה לך המון בהצלחה, תודה באמת, תודה רבה על הזמן שהקדשת. ואנחנו נפרד מהמאזינים והמאזינות, תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים כמו תמיד לשתף, לתייג ולהייר את עינינו, נפגש בפרק הבא. עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, ונסיים עם מה שאנחנו מסיימים בשנה האחרונה עם עם ישראל חי.